אבל האדום נראה לי משהו כמד שהוא ימחק, אז עדיף אולי לזה. אוקיי, צהריים טובים לכולם. אז אנחנו עכשיו דנים בצורת הפרעות שתלויה בזמן. אנחנו בשיעור הבא רוצים לדבר על הבעיה הבאה. זה... אז אני רוצה להגיד לקראת מה אנחנו הולכים, וכדי שתבינו את המוטיבציה לחלק הראשון של השיעור, אז אנחנו נדון בשיעור הבא בבעיה שהיא הרבה יותר פשוטה מהבעיה הזאת, אבל כאן אני מצייר לכם את אטום המימן עם כל הרמות אנרגיה שלו, ואז אנחנו רוצים לשאול שאלה מהדוגמה של הבאה. אני מפעיל שדה חיצוני עם איזשהו תדר אומגה, שנגדיר אותו בהמשך, ואז השאלה היא איך אני לוקח אטום מהמצב הזה, עושה לו לאלקטרון, עושה אקסיטציה, ואם אני אצליח להעלות אותו כאן למעלה, אז אני אצליח לפרק את האטום. כלומר, בטח החלום שלכם היה הרבה פעמים בחיים, לקחת איזה קרן לייזר, להפעיל את זה על מישהו ולשבור אותו, אז אנחנו נעשה את זה באופן תיאורטי כאן, בלי לגרום נזק. ואז אנחנו יודעים כמובן שזה אפשרי לגרום ליוניזציה הזאת באמצעות שדה חיצוני שתלוי בזמן. זה בעצם דומה לבעיה של נדנדה בגן, שבו אתם חולמים להעיף את הילד או הילדה כל כך קבוע שהוא יעוף מהנדנדה, יגיע לאיזשהו סף מסוים ואז זה יישבר. אז לעשות את זה בגן ילדים זה קצת קשה, כי שמים את הילד, קושרים אותו כדי שזה לא יקרה, אבל פה אנחנו רוצים לעשות את זה. אז השאלה היא, בהינתן התדר הזה, מה הסיכוי שלי לעבור, לדוגמה, ממצב היסוד למצב מעורר מסוים, והמצב המעורר, במה אני מתעניין? אז יש הרבה סוגים של בעיות מהסוג הזה, יש בעיות שאני רוצה לקחת אותו מהמצב, נגיד, התחתון, לרמה מסוימת, אנחנו נלמד על זה. זה שאנחנו מעבירים מרמה א' לרמה ב', אנחנו עובדים כאשר האלקטרון עדיין קשור לאטום, לגרעין החיובי. אז אני עובר מרמה בדידה א' לרמה בדידה ב', או לג' או לד', זו אופציה אחת, או לרדת מד' לא', זו אפשרות באופן בדי. זה תהליכים שקורים בתוך האטום, זה ספקטרוסקופיה, כך אנחנו מודדים באמת את רמות האנרגיה האלה בכלל, אז זה יהיה שוב בחצי השני של השיעור. ואופציה אחרת זה לעלות כל כך גבוה שכאן אתה נמצא חופשי ומאושר. אנחנו מבינים שבתדרים, שאם אני מצליח לעלות את החלקיק לאנרגיות מאוד מאוד גבוהות, החלקיק כאן חופשי, יש כמובן את המשיכה, אבל ברגע שהאנרגיה מאוד גבוהה, אז פונקציית הגל של חלקיק שהוא פתרון של המטוניאל הוא גל מישורי חופשי, וגל מישורי חופשי זה פשוט גל שיוצא החוצה, זה איך שאני מתאר את האיוניזציה, שהוא עולה פה לרמה מאוד מאוד גבוהה. אז כאן למעלה, וזאת הנקודה שלי עכשיו, זאת הנקודה לכל האינטרודקשן הזה, מה יש לנו פה למעלה? יש לנו פה רצף של מצבים, זה הנקודה. יש לנו רצף. אז אתם יודעים מקוונטים אחד, שכאן למטה רמות האנרגיה בדידות. זה הולך כמו 1 חלקי n בריבוע המפורסם שבו מצב. ככל שאני מתקרב לאנרגיית 0, אז רמות אנרגיה האלה, ה-n'ים נעשים יותר ויותר גבוהים, אז הרמות האלה נעשות יותר ויותר צפופות. וכשאני עובר ואני נמצא באנרגיה החיובית, אז רמות האנרגיה כבר רציפות. לא דיברנו על הרמות אנרגיה הרציפות האלה, כי ברמות אנרגיה מאוד מאוד גבוהות זה פשוט חלקי חופשי. מה זה אומר? שהגל המישורי EIKR נותן לי את גל המישורי שהוא, האנרגיה שלו, מה האנרגיה שלו? H בר, K בריבוע לחלק ל-KM, אז בהתאם לתנה של המצב הסופי הזה או לאנרגיה שלו, אז אני מקבל פה בקירוב מצוין גל חופשי ואז הוא יהיה לטיוניזציה. אבל הנקודה החשיבה פה שאני עובר פה ממצב בדיד למצב רציף, לאיפה הוא יעבור?
אז לאיפה הוא יעבור יהיה תלוי בתדר. ככל שהתדר שלי יותר גדול, הוא יעבור יותר רחוק באופן עקרוני. הכוונה כאן שהתדר יהיה כזה שה-H באומגה הוא יותר גדול מהעומק הזה. מה זה העומק הזה? זה ה-13.6 אלקטרון וולט. תדר זה תדר היבור? התדר הזה, W, זה התדר שהניסוי שולפים עליו. זה התדר של השדה החשמלי החיצוני, שזה הפרמטר שהוא בשליטתנו, וזה מאוד חשוב שיש משהו אחד בשליטתנו. זה היופי של הדבר הזה, שאני יכול לשחק עם הפרמטר הזה, אני יכול לעלות אותו, אני יכול לרדת בו, ואז אני יכול לראות כל מיני תופעות שונות. זה בניגוד לאטום המימן שהוא גיבן, יש רמות אנרגיה, ומה תעשה? אתה לא יכול לשנות את המטען של האלקטרון בניסוי, התדר W זה התדר החזק ביותר שניסויים עומד ברשותם, זה לא הדבר היחיד שניסויים עומד ברשותו, כי לניסויים יש גם, יש לנו שדה חשמלי שהוא מפעיל, יש לו תדר מסוים, אבל יש לו גם אמפליטודה, שזה עוצמת השדה, אבל אנחנו תמיד עובדים בעוצמת שדה יחסית נמוכה. למה? כי אז מה קורה? אז עכשיו, א', מבחינת טכנית, כשאתה דבר על תורת הפרעות, ודבר שני, באופן יחסי, לפחות למצב ההתחלתי, תמיד השדות החיצוניים בהרבה קירובים סבירים, בהרבה מעבדות, אם אתה לא עולה לשדות מאוד מאוד גבוהים, אז באמת האינטראקציה כולו היא יותר חזקה. וכמו שאמרנו, אנחנו אוהבים את תורת הפרעות, אז אנחנו רוצים שמשהו יעבוד עכשיו אנחנו בכיתה לא נפתור את זה, זה יהיה לכם בתרגול, בעצם תפתרו את זה, כי זה מה אנחנו צריכים לעשות בתורת הפרעות, אנחנו צריכים קודם כל לפתור כל מיני אינטגרלי חפיפה בין מצב א', מצב התחלתי, מצב סופי, עם ההפרעה. אז אוקיי, זה יהיה, אני לא רוצה להתעסק בלכלוך הזה, אני אשאיר את זה לאקסרסייז, אבל מה שאנחנו נעשה זה בעיה יותר פשוטה, וזה בעיה חד ממדית. אבל העקרונות הן מאוד מאוד דומים, יש הבדלים מאוד מסוימים. עכשיו, כשאנחנו רוצים לעבור מפה לפה, יש הרבה דברים שחשובים, כמו שאמרתי, אלמנט המטריצה שהוא תלוי במהי ההפרעה וכולי. אבל חשוב, ודיברנו על זה בשיעור הקודם, כמה מצבים יש כאן, מה צפיפות המצבים. אנחנו נדבר היום על צפיפות המצבים. עוד מעט. כי ככל שיש כאן יותר מצבים באופן אינטואיטיבי, אני חושב שאתם מבינים שיותר קל לי לינן או לעזוב. כמו שאמרתי בשיעור הקודם, אם יהיו פה הרבה חלונות שאתם יכולים לברוח דרכם, יהיה לכם יותר קל לברוח מפה. אז ככל שיהיה כאן יותר מצבים, אז אנחנו צריכים להבין מה זה אומר, מה זה צפיפות המצבים, איך אנחנו סופרים את המצבים האלה, זה גם יהיה שוב, לקראת אמצע, אולי לסוף השיעור הבא. אז לשם אנחנו הולכים. אז מעבר ממצב בדיל למצב רציף. עכשיו, מה עשינו בשיעור הקודם? בוא נזכיר, זה חשוב. בשיעור הקודם, אני אנסה לקשר את זה לתמונה שיש פה על הלוח. בשיעור הקודם דיברנו בהתחלה על מעברים בין מצבים בדידים. זה התיאוריה הבסיסית. לעבור לרצף זה קצת מנוחלך וקצת קשה, צריך צפיפות מצבים. אם אתה עובר ממצב א' למצב ב', אין פה עניין של צפיפות מצבים, אתה עובר מאחד לשני, אז לא חשוב מה הצפיפות שלהם. זה הדבר הבסיסי מבחינת התיאוריה לפחות. אז היה לנו, הרעיון שלנו היה, יש לי איזושהי מערכת, נגיד, אני מצייר אותה בתור אוסילטור, ויש מצב K, שזה ישמן initial state, הכנתי את המערכת שלי במצב הזה, לדוגמה זה יכול להיות מצב היסוד של המנטוניאן הזה, המנטוניאן מתואר פה על ידי האוסילטור הזה בתור דוגמה, ואז אני מפעיל הפרעה שתלויה בזמן, לדוגמה הפרעה לזמן קצוב, דיברנו על זה, או ההפרעה שהיא כל כך קטנה שהיא לא משנה הרבה את רמות האנרגיה, הפרעה תלויה בזמן, ואז אנחנו שואלים את השאלה, זה final state, מצב סופי, כלומר אחרי הרבה זמן או אחרי זמן מסוים, אני נמצא במצב הזה, ואז את זה סימנתי באות M. M, ואז אני שואל, מה הסיכוי שלי שהתחלתי כאן, שאני אסיים פה?
ה-M הזה הוא לא מיוחד, זה פשוט מספר קוונטי, יכול להיות גם יותר ממספר אחד קוונטי, אם זה בעיה, זה בממד אחד ומספר אחד, ושלושה ממדים יהיה כשלושה מספרים, אז אני עובר ממצב אחד למצב השני, ועל פי רוב אני שולט בתנאי התחלה, אז מ-K אני יכול לעבור לכל מיני ימים, אז M זה אינדקס, זה יכול להיות ה-ground state, ה-excited state וכו' וכו' וכו'. ואז חישבנו בתורת הפרעות את המעבר מההתחלתי לסופי, זו הייתה הנוסחה החשובה, הבסיסית אם, אם אתם רוצים, של התיאוריה הזאת, סימנו אותה, פה היה לנו 1 חלקי h בר בריבוע, פה היה לנו e, i, אומגה, לא זוכר את הסדר של האינדקסים, mk, t פריים, h פריים, mk t prime dt prime ערך מוחלט בריבוע. זאת הייתה, זו נוסחה כזו קלאסית בתחום הזה, מכיוון שאיתה אפשר לחשב כל מיני חישובים, ומה יש לנו כאן? אז כמובן יש לנו פה את האלמנט המטריצה, זה האלמנט המטריצה, כרגיל בתורת הפרעות אלמנט מטריצה היא תמיד חשובה, זה היה לו גם בתורת הפרעות הביטית הוא היה בזמן, אבל פה אלמנט המטריצה הוא בעצמו תלוי בזמן. אז להזכיר לכם, אז ה-H שלי, שזה H של כל המערכת, זה H0, שזה היה המילטוניאן בלתי מופרע, זה היה המטוניאן שלא תלוי בזמן, לדוגמה אוסילטור הרמוני או אטום המימן, זה דוגמאות אופייניות, והיה בנוסף איזשהו המטוניאן שתלוי בזמן, h' t', שה-h' אתם רואים נכנס פה בחישוב של אלמנט מטריצה, אז בדבר הזה זה היה ההפרעה שלנו, זה היה, היה פה פרמטר קטן שבאמצעותו פיתחנו את תורת ההפרעות. ומה זה H, מה זה אלמנט המטריצה? אלמנט המטריצה זה HMN, זה, סליחה, K, זה K, זה הכתב שלי הנוראי, K, K זה שוב, זה ה-final state, זה phi M, זה המצב העצמי שמתאים למצב הסופי הזה, H prime, שזה ההפרעה שלנו, שמישהו צריך לתת לנו אותה, אחרת אנחנו לא יכולים לעשות כלום, פאי קיי. אז זה איזשהו אלמנט מטריצה, שבו אני משתמש במצבים העצמיים של המערכת שלי, של H0, מצב M ומצב K, יכול להיות ש-M מדבר עם K, מה הכוונה ש-M מדבר עם K, שאלמנט המטריצה הזה הוא לא 0, יכול להיות שהוא 0, יכול להיות שהוא גדול יותר או קטן יותר, תלוי ב... מה הם המצבים ומה היה ההפרעה וכו' וכו'. אז כמובן יכולים להיות אין ספור התנהגויות כאן, ופה יש לי את האלמנט מטריצה הזה, הוא פה תלוי בזמן, זה חשוב כמובן, כי פה מה שאתם רואים, אחרי שחישבתי את אלמנט המטריצה באופן עקרוני, אני מכניס אותה לכאן הנוסחה, ואני לוקח את אני קורא לזה סוג של לפלס טרנספורם במישור המרוכב, אני לוקח את אומגה MK, ואומגה MK זה פשוט הפרש האנרגיות EM מינוס EK לחלק ל-H בר. אז אוקיי, וזאת התיאוריה הבסיסית בעצם. אוקיי, אז זה היה רק תזכורת, אם אין שאלות, ממשיך הלאה, ואז באנו ואמרנו דבר קצת מוזר אולי, שנראה לכם מוזר, בשיעור הקודם, רגע, שאלת את כולם שכולם רוצים? בוא נעשה הצבעה, מי רוצה מזגן? טוב.
תסדור את החלונות. הם מוזמנים לברוח, מה שכולכם תדרכו זה יחי טוב, ועכשיו יש אלכוהול ואז אני לא אכתוב את זה. טוב, נראה לי זה רמז לעבור לא לכתוב. אוקיי, אז אני דנתי בשיעור הקודם באיזושהי הפרעה שתלויה בזמן, שכתבנו אותה איזשהו H טילדה. H טילדה זה איזשהו משהו שתלוי בקורדינטה X, איזושהי הפרעה, אבל לא בזמן, כפול פונקציית מדרגה. אז לדבר הזה קראנו פונקציית מדרגה. פונקציית מדרגה, להזכיר לכם, היא נראית בצורה הזאת. היא 1 ב-t גדול מ-0, ו-0 אחרת. כלומר, מה אנחנו עושים פה? יש לנו המילטוניאן א', שזה h0, שבחרתי פה מהלוח, לפני שהדבקתי את המערכת שמתארת את הדבר הזה, ואז אני מדליק הפרעה מאוד קטנה, שהיא קבועה בעצם, כי פה יש לי 1. הדבר הזה קוראים הפרעה פתאומית, הדקת הפרעה פתאומית. אז זה נקרא הפרעה פתאומית. מה זה אומר שיש הפרעה פתאומית? זה אומר שיש גם משהו אחר שנקרא הפרעה, שנקראת הדיאבטית. הפרעה דיאבטית זה הפרעה שאני מדליק את ההפרעה, אבל לאט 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 לאט, בשיא עדינות. מבחינת הזמן, אני לא פתאום עושה משהו דרסטי למערכת. הפרעה דיאבטית, אתם תלמדו בתרגול. פלוס, זה יכול להיות גם מבחן. אז אני לא מלמד את כל תורות ההפרעות, אבל ההפרעה דיאבטית היא מאוד חשובה, אם תלכו ללימודים יותר מתקדמים, היא דבר שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים, כי הרבה מאוד פעמים הניסיונאי יכול להדליק את ההפרעה ממש לאט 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 לאט. מה אתם חושבים שיקרה אם אני אתחיל במצב K ואני אדליק את ההפרעה לאט לאט לאט, אפילו בלי תורת הפרעות? משנה איזשהו פרמטר לאט לאט לאט. בדיוק, אז מה שקורה שם זה שנגיד שאני לוקח את האוסילטור הזה ואני לאט לאט משנה את התדר, H בר אומגה. N פלוס חצי, כן? אז מה שקורה זה אני משנה לאט לאט את התדר של האוסילציה, לא את התדר שדיברנו קודם, אז הוא נשאר באותו מצב בקירוב הכי גס, ולאט לאט הפרמטרים של הבעיה תלויים בזמן. אז זה מקרה מאוד מיוחד, אבל הוא מאוד חשוב, כי אפשר לשנות דברים לאט באופן יחסי לזמנים המיקרוסקופיים של מערכות אטומיות. מה זה? אז כן, אז זה נשבר, זה יש קירובים, כי אז אם ככל שאתה מדליק את זה יותר מהר, אז יש לך מעברים, יותר ויותר מעברים. אם אתה עושה את זה לאט לאט, אתה בגבול אז אתה נשאר באותו מצב. כמובן זה בעצמו לא כל כך מעניין, כי אתה לא עושה כלום, אז שוב, זה יהיה בתרגול, ההפרעה הזאת. איך אפשר לוכל להדליק משהו לאט? לאט הכוונה כמובן תמיד באופן יחסי. אז יש לך לדוגמה איזשהו אוסילציה, כמו הרמוניק אוסילטור, יש לו תדר אופייני פנימי, שזה התדר של האוסילציה. אז הרייט, הקצב שבו את משנה את התדר הזה, הוא הרבה יותר קטן, הזמן הוא הרבה יותר ארוך לעומת הזמן האופייני של האוסילציה. אז תחשבי שאת רצה פה ככה בחדר הזה, הלוך ושוב, הלוך ושוב, יש לך איזשהו מאוד, ואז אני ממש ממש קצת את הקירות. עכשיו אם תשני את הקירות מהר, בום בום בום, אז תוך כדי הריצה שלך פתאום תחטפי מכות, וכל התנועה שלך תשתבש. אבל אם תחטפי אותן טיפה, או קצת, אז בגדול זה יהיה אותו דבר, פשוט הקירות שלך טיפה מתרחקים. אוקיי, אז
מה שאנחנו אמרנו, אוקיי, עכשיו אני חוזר פה לנקודה, אבל אני רוצה לקשר את זה לנקודה הזאת. אנחנו משתמשים בהפרעה הזאת, ומה שאני אראה לכם היום, זה שההפרעה הפתאומית הזאת, שנראית איזשהו סוג של ההפרעה פדגוגית יותר, היא בעצם קשורה קשר עמוק להפרעה הזאת עם תדר אומגה. אז מה שאני הולך להגיד עכשיו, זה בעצם הכנה לדבר הבא הזה. זה לא כל כך מעניין אתכם, כי אתה אומר, זה לא כל כך פיזיקלי, זה לא נכון, זה קצת פיזיקלי, אבל זה להפך למאוד פיזיקלי, כי אם תבינו את זה, תבינו את זה. בעצם זאת המטרה של הדבר הזה. ושוב, אז מה עשינו בשיעור הקודם גם? אמרנו שיש לי איזשהו מצב, שמצב התחלתי K, התעניינו מאוד במעבר הזה, לרצף של מצבים. דרך אגב, אני אמרתי את זה, אבל מי שרוצה לקרוא את זה, אז זה נמצא בקוין תנוג'י, וחלק מזה גם נמצא באיזשהו ספר בשם סקסון. יוסי אמר לי שהתפננתם שאני לא אומר לכם, אבל בגדול כל השיעורים הם איכשהו קיימים בקוין תנוג'י, אבל גם סקסון יש לו את הפורת הפרעות. אני אוהב את סקסון, אבל לא תמצאו את זה, אז שזה קשה לבזור. anyways, אוקיי, אז אנחנו מדברים שזה מצב התחלתי וזה רצף של מצבים. אז למה אני עושה את זה שוב? בגלל פיזיקה. ושפה אני עובר לרצף של מצבים, ועכשיו אני מכין אתכם לקראת זה, אז עכשיו אני אעבור לרצף של מצבים. זאת הסיבה הפיזיקלית שאני כל כך מתעניין בבעיה הזאת, ולא רק במעברים, במצבים גדודים, M ו-K. אוקיי? זה לא סתם שאנחנו מתעלקים עליכם עם הרצף הזה, זה מאוד פיזיקלי. כמו שאמרתי, אז אמרנו גם, יש לי משהו שאני קורא לו P-Leave. אני מתחיל במצב מסוים K, לא מעניין אותי מה הסיכוי רק לעבור ל-M, למרות שזה יכול לעניין אותי, לפעמים מה שמעניין אותי, מה הסיכוי שלי פשוט לברוח מהמצב הראשוני. אני יכול לעבור לכל אחד מהמצבים האחרים, במיוחד אם יש לי רצף, לעבור לאחד מהם, יש מיליארדים של מצבים פה, לעבור לאחד מהם לא מעניין אותי, מעניין אותי רק לעזוב אותו, גם פה. לא כל כך מעניין אותי לאיפה בדיוק אני עוזב, העיקר שאני עוזב פה למעלה לאחד המצבים בסביבה של אנרגיה מסביב אותך, כי אם המטרה שלי לשאול האם התום הזה יונן או נשבר, כן או לא, מה אכפת לי לאיפה הוא הולך בדיוק? אז מה שמעניין אותי זה קצב הבריחה. הסיכוי שלי לא להיות במצב המקורי, כן? אז הסיכוי הזה הוא בין 0 ל-1, מה קורה לו בזמן T שווה ל-0, ה-P-Leave הזה הוא 0, או P-Stay הוא 1, אז P-Stay, בוא נדבר כמה זמן הסיכוי שלי להיות במצב הזה, P-Stay מתחיל ב-1, ואז הוא, האינטואיציה שלנו אומרת שהוא דואך, אבל בעצם יכול להיות גם דרך עם איזה אוסילציות, קוונטיים וכו' וכו'. בזמנים ארוכים זה יהיה דעיכה, זה מה שרוב האנשים רואים רוב הזמן ברוב הניסויים, וזה מתואר על ידי משהו שנלמד היום שקרוי פרמי גולדן רול. פרמי זה אותו אחד שחשב על פרמיונים, הוא היה בן אדם מאוד חכם, איטלקי, ופרמי גולדן רול הזה מתאר את כל התהליכי דעיכה, כמו הדעיכה הזאת, אבל זה משהו מאוד בסיסי בתהליכי דעיכה, שבו אתה עוזב משהו, אם זה כתוצאה משדות חיצוניים או מכל מיני סיבות בעצם. אז אנחנו נלמד על זה. אבל בשלב זה, וכל הפרמי גולדן רול הזה מבוסס על הפרטורביישן תיאורי, אבל עם הרבה שפצורים שבאים אחר כך, אז ה-P-Leave זה סכום על ה-CM'ים שהיו בשיעור הקודם, M לא שווה ל-K, אז ה-CM'ים האלה זה בעצם, הדבר הזה שווה ל-CM, ערך מוחלט בריבוע, זה פשוט כתיב מקוצר. ה-CM הם היו, להזכיר לכם, היה לי פשוט, בזמן T, הפונקציות גם את הקומבינציה ליניארית של המצבים העצמיים, והיו להם מקדמים CM, שהם תלויים בזמן, אתם רואים פה את ה-T, ואז הסיכוי שלי למצוא את החלקיק באיזשהו ערך היה CM ערך מוחלט בריבוע, זה הדבר הזה.
וזה אמרנו, אם יש לי את המודל הזה של הרצף, אני אכתוב את זה ככה לסכום על EK, שוב, EK זה האנרגיה ההתחלתית, סליחה, EM בערך שווה ל-EK, אז הרעיון הוא שפה אני מניח שאני בורח למצבים הקרובים האלה. יש אולי עוד מצבים פה למטה ופה למעלה, אבל ה-CMM שלהם כל כך קטנים שאני זורף אותם לפח, מדומה אלמנט המטריץ עליהם הוא קטן, שהרצף הזה הוא גדול מספיק שאני יכול להזניח אותם. זה מוצדק, הראינו את זה בשיעור הקודם, כי בזמנים לפחות ארוכים, הסיכוי שלי לעבור מפה, יש משהו שנקרא סוג של שימור אנרגיה, שבו המצב ההתחלתי והמצב הסופי, האנרגיה שלהם כמעט זהה בהפרעה הספציפית הזאת. זה יהיה דומה לבעיה הזאת, שפה המצב ההתחלתי והמצב הסופי, האנרגיה שלהם אותו דבר, עד כדי מה? H בר אומגה, שזה התדר החיצוני. זה האנלוגיה שתהיה. אז פתרנו את האינטגרל הזה עם ההפרעה הזאת, אז אתם רואים שזה קל, זה משהו מאוד פדגוגי, כי יש לי פה פונקציית מדרגה, ואני יודע לעשות אינטגרל על אקספוננט, אני יודע לעשות אינטגרל אקספוננט, אפילו אני יודע, ואז אני יכול לעלות את זה בריבוע וכולי, ואז אנחנו קיבלנו את התוצאה הזאת, שזה שווה ל-4 HMK, פוטייטי, זה H טילדה, אז אתם רואים, יש לי את ה-H טילדה הזאת, אני לוקח אלמנט המטריצה MK, אני צריך לסכם על ה-M'ים, יש כל מיני מעברים, האמים זה המצבים הסופיים שאני מסכם אותם פה בפנים, ערך מוחלט בריבוע, זה הערך מוחלט בריבוע הזה שיש לנו פה, ואז האינטגרל על האקספוננט נתן לנו פונקציה טריגונומטרית, זה נתן את הסינוס הזה, EK מינוס EM, T לחלק ל-2H בר, ואז יש לי פה EK מינוס EM בריבוע, ופה אמרנו כמה דברים. אז קודם כל אתם רואים שהדרך שאני מסתכל על זה בשלב זה, יש לנו פה סכום, אבל מה קורה ש-EM מאוד מאוד גדול לעומת ה-EK. אז האנרגיה, בוא נגיד שאני לוקח אנרגיה שהיא מאוד מאוד גדולה לעומת ה... אנרגיה הראשונה, אז אתם רואים, זה EK מינוס EM, זה יהיה מספר מאוד מאוד גדול, אז זה דורך, זה פשוט דורך שהיא יותר ויותר גדול. זה מה שאמרנו, פה יש את אלמנט מטריצה שזה אומר, ולא אמרתי כלום על אלמנט המטריצה הזה, כי לא אמרתי כלום על מה זה H'. הדיון הוא ככה מאוד מאוד כללי, אבל זה מה שאנחנו מקבלים. מה חסר לי? H'. לא, לא, תראו, פילי חסר יחידות, אלמנט מטריצה יש לו יחידות של אנרגיה בריבוע, ולכן הדבר הזה זה אנרגיה בריבוע לחלק לאנרגיה בריבוע, זה חסר יחידות. ה-H בר נכנס, אבל הוא נכנס פה בפנים, זה בתוך הסינוס, כן? זה בתוך הסינוס, ואז את רואה, יש לי פה אנרגיה כפול זמן לחלק ל-H בר, אז בתוך הסינוס יש משהו חסר יחידות. זה לא אומר ש-H בר לא חשוב, לדוגמה בזמנים קצרים מה שקורה, אם ה-T הוא קצר, אז אני יכול לפתח אותו בטור, ואז יש לי סינוס בריבוע, ואז יש לי הארגומנט הזה בתוך הסינוס, יהיה לי בפיתוח, ואז יהיה לי EK מינוס EM בריבוע שיבטל את הדבר הזה, ואז יהיה לי H בר בריבוע ו-T בריבוע, לכן בזמנים קצרים, אוקיי, בואו נרשום את זה, אני אקבל סכום, אם T שואף ל-0, זה HMK ערך מוחלט בריבוע. פה יש לי, אתם רואים, פה יש לי את הריבוע שיצמצם את ה-4 הזה, ופה יהיה לי T בריבוע לחלק ל-H בר בריבוע. אז בזמנים מאוד קצרים, אנחנו רואים שמה שקובע פה זה אלמנט המטריצה. למה שאתה מתחבר אליו אתה קופץ, הפקטור הזה של האנרגיה שמדעיך אותך לא קיים, כשזה מתבטל פה בפיתוח לטיילור של הסינוס הזה.
אז פה אין אנרגיות, EK לחלק ל-EM, אבל זה כמובן תקף רק לזמנים מאוד מאוד קצרים. אבל זה תקף בעצם לעוד מקרה. זה תקף לזמנים קצרים, אבל פה פיתחתי, אמרתי, אוקיי, אז זה קצר, ומתי זה תמיד תקף בעצם? ש-EK ו-EM הם קטנים קטנים קטנים, ש-EM שווה לעצמו. אז ש-EK קרוב מאוד ל-EM. רגע, אבל הסיגמה פה היא רק במצבים כאלה, קרובים, לא? לא, את רואה פה יש לך אוסף של מצבים. אז הדבר הזה יש לו איזשהו הרבה מאוד מצבים, ואנחנו נגדיר אחר כך בתוך איזשהו אינטרוול. המספרם הוא גדול מאוד, כן? ואליהם, לכל אחד מהם יש לו HMK אחר. אוקיי, אז את עוברת לכולם באופן עקרוני לפי אלמנט המטריצה הזה. בתוך האינטרוול הזה, בסופו של דבר, בזמנים ארוכים, אז יש אנרגיות שנמצאים קרוב, אז מה שקורה זה, האנרגיות האלה פה יותר חשובות בסופו של דבר מהאנרגיות שנמצאות פה למעלה, שעדיין כולם בתוך הרצף. כי שוב... הסכום, למה הסכום רק על... לא אמרתי שהסכום, לא אמרתי כזה דבר. לא, אבל הסכום שווה כמעט ליותר. אז הנה, קודם כל פה יש לך את הסכום, אז אני לא כל כך מבין את השאלה. הסכום עדיין נשמר, אני רק אומר שהאיבר הדומיננטי פה, שגדל כמו T בריבוע, זה כש-EK שווה ל-EM, יש עוד דברים, אני לא אומר שהם לא חשובים, אני אומר שבפיתוח לטור תקבלי גם מ-EK בערך שווה ל-EM, משהו שהולך כמו T בריבוע. כן, רק אם תסתכלי על הפיתוח של הדבר הזה, תקבלי את ה-T בריבוע. זה מרגיש שלנו את המעבר הראשון, בין הסכימה על M, שונה K, לסכימה של EM. ששווה ל-EQ. זה שווה בערך, אוקיי, בואו נסביר מה הכוונה פה שווה בערך, אוקיי, אולי זה מבלבל אתכם. אוקיי, בסדר גמור. אז מה אנחנו, איך אנחנו חושבים על הבעיה? תסתכלי על הבעיה הזאת. יש לך פה, זו שאלה טובה, יש לך פה כל מיני, בבעיה המקורית יש המון רמות אנרגיה. ואז מופיע לך רצף של רמות אנרגיה, פה למעלה. עכשיו, מה שאנחנו עושים פה בעצם, אנחנו רוצים להסתכל על המעבר לרצף הזה. אנחנו יודעים מראש, וזה אפשר להוכיח גם, שהסיכוי שלי עם התדר שלי יוביל אותי לפה, המעברים לאלה הם לא חשובים. אז פה בפנים יש איזשהו רצף של אנרגיה, ועליהם את מסתכלת, וזה בדיוק מה שאני עושה פה. יש פה איזשהו רצף של אנרגיות, יכול להיות שפה למעלה יש עוד איזשהו מצב, או שתיים או חמש, אבל אליהם במילא את לא עוברת, כמו שאני לא עובר לפה, אוקיי? ולכן הרצף הזה לא חייב להימשך לנצח, הוא נמשך לאיזשהו מרווח מסוים שהוא מספיק גדול, וכל המעברים האחרים הם זניחים. אז שאני, אני אומר EM שווה בערך ל-EK, אז בואו נדייק יותר, אז אני אכתוב את זה ככה, EM שווה ל-EK פלוס, אחרי זה אני חושב שזה יהיה F, דלתא אפסילון מינוס דלתא אפסילון, בתוך איזשהו מרווח, ומה זה דלתא אפסילון, זה פלוס דלתא אפסילון? וזה מינוס דלתא אפסילון. אבל בסביב K, אם K היה ברמה הראשונה, הם ממש לא קרובים אליו, אני לא מבינה איך הוא קרוב. אם K היה ברמה הראשונה, פה? כן. זה K. אוקיי, אז פה אני מבלבל בין שני דברים, אבל פה אני מדבר על מקרה ש-K נמצא בתוך הרצף הזה, כן? אז אנחנו בתוך הרצף, אבל לא... בבעיה הזאת, אז אמרתי, יש שתי בעיות. אחד עם תדר, שעוד לא דיברתי עליו, אולי זה רק לבין אותך, אחד בלי תדר חיצוני. פה זה הבנקה פתאומית. שאני, בוא נעזור רגע את הבעיה היא, שאני נמצא בבעיה עם ההבנקה פתאומית, אני מניח יש לי מצב K שהוא נמצא בתוך הרצף. למה? כי אין לי, באופן בעיניי לפחות אינטואיטיבי, אין לי תדר שיכול לעלות אותי כמו מפה לפה, למה? מה זה תדר פונקשן? מה התדר שם? אין תדר בכלל. אז אתה נשאר בתוך הסביבה שלך. אוקיי? אבל זה כבר אינטואיציה. אז כל הפיתוח הזה זה לא לעזוב את
הרציף, אלא זה יישאר ברציף, פשוט לעבור בין מצבים ברציף. אוקיי, בין מצב ספציפי, פה את צודקת, פה בדוגמה הזאת יש מצב אחד שאני לוקח אותו בתוך הבדיד, והוא נמצא בתוך הים של הרצף, ואני דן במעבר שלו. אחרי זה אני אדבר, תהיה את ההפרדה הזאת. אוקיי, אז אנחנו, בעצם כל זה היה בשיעור הקודם, אז מצאנו את זה ואז אמרנו, אוקיי, זה לזמנים מאוד מאוד קצרים, אבל מה שבאמת יעניין אותנו יותר, מה קורה לזמנים ארוכים. לא מפעיל את ההפעה לזמן קצר, אלא לזמן יותר ארוך, ואז היה לנו את הפונקציה הזאת, ציירנו אותה, בעצם את ה-PKM הזה, ואת ה-CM הזה, זה אותו דבר. אז אנחנו ציירנו את ה-CM הזה, שזה איבר אחד, זה הסינוס בריבוע הזה, כפונקציה של EM. אז EM שוב, זה האנרגיה הסופית בתוך הים הזה של הרצף, ופה היה לנו איזשהו EK. ואז אמרנו שזה נראה משהו לאיזשהו זמן מסוים, זה נראה ככה. זה, האוסילציות האלה נובעות מהסינוס בריבוע הזה, אז יש לו הרבה אפסים. ואז, כמו שעכשיו אמרתי, זה אחד האיברים בתוך הסכום הזה, ומה שאני עושה פה באופן מוכבה, אני, בוא נניח שכל ה-HMK הם אותו דבר, אז אני... יכול להיות שפה אחד יהיה בעצם אפס, אבל יהיה פה הרבה מצבים, אז חלקם יהיו ככה וחלקם יהיו יעשו פלקטואציות קטנות, אני לא מתייחס לזה, אני לא מתייחס לאלמנט המטריצה עצמה פה. ואז עכשיו אמרתי, וגם בשיעור הקודם אמרו שהדבר הזה, השפיץ הזה הולך כמו T בריבוע. תזכרו איך, ממה זה נבע? זה נבע מכך שאת הסינוס אני יכול לפתח ש-EM שווה ל-EK זה הולך כמו T בריבוע, כי זה היה סינוס בריבוע, ואז פיתחתי את זה, ואז זה גדל כמו T בריבוע. רק שנייה. ואז גם אמרתי לכם שהדבר הזה, הגובה בחצי הרוחב הוא קטן כמו 1 חלקי T, ואז זה בלבל אתכם כי לקחתי את החצי גובה, אבל אם תחשבו על זה, אם אתם רוצים, אם אתם לא אוהבים את הגובה, את הפונקציה בחצי הגובה שלה, אתם יכולים לקחת לדוגמה את שני הנקודות האלה. אז מה שני הנקודות האלה עושות? זה האפס של הסינוס, אז הסינוס יש לפעמים דלתא E, כפול T לחלק לשתי H בר, משהו כזה, שזה שווה לפאי, אז דלתא E כפול T, עזבו את המספרים, אז שדלתא E, שזה הדבר הזה, עם הזמן הולך ונעשה צר, כמו אחד חלקי הזמן. שזה קראנו לזה, איך קראנו לזה? זה היה יחס אי ודאות, אנרגיה זמן, סוג של, מכיוון שאין אופרטורים לזמן, זה מאוד מבלבל המון אנשים עד היום, שבניגוד לדלטה פי, דלטה איקס, שדלטה פי זה תנע, אז יש אי ודאות בתנע, כי כשאתה מודד אתה מקבל כל מיני תוצאות של תנע, ואז דלטה איקס, אתה מודד איקס, יש כל מיני מדידות של איקס, ואז אתה יכול לקבל אי ודאות באיקס, ואז דלטה פי, דלטה איקס שווה איג' בר, אבל פה יש לי דלטה אי, וזה משהו שקשור לרוחב הזה, אם הוא הולך בצער, אז האי ודאות שלך באנרגיה הולכת בקטנה, אבל T הוא לא גודל שעושה פלקטואציה, T זה פשוט הפרמטר של הזמן, לצערנו מתקדם לקראת הסוף שלנו, כן? זה לא בשליטתנו, לא בכלל הקוונטית לפחות. אבל מה שאנחנו רואים פה מההתכווצות הזאת פה באמצע והמתרחבות הזאת, זה מה שקראתי מקודם שימור אנרגיה במרכאות או בלי מרכאות. בגלל שזה נעשה צר, אז בזמנים ארוכים, לאיפה המעברים המועדפים? לאנרגיות שהן קרובות ל-EK. ואותו דבר יקרה עם התדר, זה יהיה לאנרגיות שקרובות לאנרגיה הראשונית, פלוס H בר אומגה, זה יהיה משהו מאוד. אתה יודע, אני כבר מגלה את זה. כן. כשאתה אומר לזה, עולה כמו טיפה ריבות, אני מתכוון לזמנים מאוד מאוד קצרים, נכון? כי בתכלס יש לנו סינוס של איזה משהו, כן? כן, אבל תשים לב מה שקורה פה. יש לך סינוס של משהו,
קודם כל, אין משמעות למושג זמנים מאוד מאוד קצרים, כי זמן הוא בעצמו גודל עם יחידות. אז אני יכול לבחור שאני מודד את זה בסקנד, ואני יכול... אין לזה משמעות. אז הנקודה היא כזאת היא שאני יכול לחשוב את זה בזמנים מאוד מאוד קצרים, אבל אני יכול גם לחשוב באנרגיות מאוד מאוד קרובות ל-EK. אז בגלל שזה סינוס, שוב, EM פחות EK, T מחלק ל-2H בר, אז כל הגודל הזה יכול להיות קטן. מתי הוא יכול להיות קטן? באופן אינטואיטיבי, גם בזמנים קצרים, אבל גם ש-EK פחות EM הוא קטן. אז הגודל הקטן זה EK מינוס EM, H בר כפול T. זה גודל חסר מימד. שהוא, נקרא לו Y, זה, אותו אני לוקח לאפס. עכשיו על הגרף הזה, לא משנה מה הוא T, תבחר T, שעה, או גיל היקום באופן עקרוני, כן, לא, לא באופן מעשי. אז תמיד קיים EM מסוים, ככה שהוא ילך ויהיה יותר קרוב, ככה שזה קרוב וזה יעבוד טוב. כן, אז אם T גדול, אז אני צריך ל... זה בדיוק ההפך מההיוודאות, הדרך שאנשים חושבים על ההיוודאות שלה, אתה קובע את דלתא-E ואז אתה, הזמן זה, אז אתה אומר בוא נקבע את הזמן ואז הדלתא-E קטן. אז תמיד קיים פה איזשהו אפסילוניאד, האם זה רצף אמיתי. דרך אגב, אם זה לא רצף אמיתי, זה לא קיים. אם זה לא רצף אמיתי, אז לא כל המצבים קיימים פה, אבל אם זה רצף, ציר הזה, או רצף שכל האנרגיות אפשריות, אז תמיד קיימת איזושהי אנרגיה לכל זמן סופי, ככה שהשפיץ הזה פה גדל כמו טיב הריבוע. ההנחה שה-HM, אלמנט המטריצה פה, לא אפס באזור הזה. אוקיי, אז זה היה סוג של חזרה קצת אולי ארוכה, בשיעור הקודם, אבל לפעמים זה בסדר, כי יש פה הרבה דקויות, אני מודה. ואז, אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים להתקדם קצת. אז לאיפה אנחנו רוצים להתקדם? כן. אז עכשיו היה לנו נוסחה שמחקתי אותה ללוח, זה היה כמובן מטופש, אבל הנוסחה הזאת הייתה סכימה על המצבים הסופיים, סכימה על EM. אז עכשיו אנחנו נעשה את זה קצת יותר בצורה יותר מפורטת, ואנחנו מכניסים את הרעיון של צפיפות המצבים. זה רעיון חשוב, אנחנו כרגע לא נחשב מהו צפיפות המצבים, אבל אנחנו רק נניח שיש לי גודל כזה, אני כרגע לא אחשב, אני אחשב אותו אחר כך. אז הסיכוי לעבור P-Leaf, אוקיי, אז כמו שכבר דיברתי קודם, יש לי EK, זה הרצף של המצבים שלי, ויש לי איזשהו מצב K מסוים, זה בתוכו, שנמצא פה בפנים, ואז אני הולך פה להוסיף איזשהו דלתא E לחלק ל-2, מינוס דלתא E לחלק ל-2. הדלתא E הזה הוא לא אותו דבר כמו הדלתא E שהיה לפני רגע על הלוח. לפני רגע היה לנו את הציור הזה, היה לו גם שם איזשהו דלתא E, נכון? שזה גם היה בשיעור הקודם, שזה היה ביחס היוודאות, שזה היה הרוחב הזה. אז זה דלתא אפסילון, ופה היה לי איזשהו דלתא E. שמה אמרנו שזה הולך כמו אחד חלקי הזמן, נכון? אז הדלתא-E הזה זה קשור לפרטורבשן שלי, הדבר הזה קשור למצבים שאתה בורח, כלומר לכמה חלונות יש לך פה. אני החלטתי שהגבולות האלה יהיו קיימים בתוך פלוס דלתא-E מינוס דלתא-E. מה יקרה לדלתא-E הזה, אפסילון הזה בסוף? זה הולך לפח. בסוף יראה שהוא לא חשוב, אבל בתור התחלה אני צריך להגביל אותו איכשהו, והדלתא-E הזה הוא גם דרך אגב הרבה יותר גדול בסופו של דבר מהדלתא-E הזה, כי אני הולך לטיים גדולים, אז אני אומר, אוקיי, יש לי איזשהו צפיפות עכשיו, בתוך המרווח הזה יש לי איזשהו מרווח לברוח אליו, למצבי רצף האלה,
אם אני הולך לאזור מסוים, לדוגמה לאזור הזה, אז פה בפנים יש מצבים. מה זה מצבים? אני יכול לחשוב על זה בצורה הבאה. יש מצבים שהם באמת דיסקרטיים, אם אני רוצה אני אשים את זה בקופסה אינסופית, ואז פה בפנים, לא אינסופית, קופסה סופית, אבל אז פה אני יכול לספור את מספר המצבים. ואני יכול גם לספור את מספר המצבים פה. יכול להיות שמספר המצבים בכל אזור הוא שונה. מספרם לא חייב להיות קבוע. אנחנו נראה באמת שמספרם לא קבוע, אלא הוא בעצמו תלוי באנרגיה באופן כללי, שאתה בורח למצבים של גלים מישוריים. אז כמובן יש פה איזשהו טריק, אני חושב לרגע על המצבים האלה כדיסקרטיים, נגיד שהחלקיק שלי לדוגמה הוא חופשי ואז יש גלים מישוריים, יש לי קופסה ואז אני יכול לספור אותם, ואז מה אני עושה? אני לוקח את הקופסה לאינסוף, ואז כמה מצבים יהיה לי בתוך אינטרפל סופי? יהיה לי אינסוף בעצם מצבים, אבל יהיה לי צפיפות מצבים, שזה מספר המצבים כמו צפיפות הסיכוי. אוקיי, אז זה מה שאנחנו הולכים לדבר כרגע. אז מה זה רו של E? אנחנו מגדירים עכשיו מה זה רו של E, שזה מה זה יהיה ה-E הזה. ה-E הזה בילל הדבר הזה שאתה הולך למצבי אנרגיה שבסביבה הקטנה הזאת, בסופו של דבר הצפיפות המצבים שמעניינת אותך היא הצפיפות המצבים שבקרבה של המצב הראשוני שלך, של EK. זה נובע מהגרף הזה, כי אם זה הולך בצער, מה אכפת לי ממספר המצבים פה או פה? כן? אז שוב, אני אסמן פה יש לי איזשהו, את הדלטה E הזה נחלק ל-2, ופה יש לי דלטה E נחלק ל-2. כאן יש אולי יותר מצבים, פחות מצבים, יש לי איזושהי צפיפות מצבים, אבל בסופו של דבר אני בוחר לעבור למצבים שהם בקרבה של K. אז אכפת לי רק זמנים ארוכים מצפיפות המצבים באזור הזה, כן? אני מקווה שזה פחות או יותר ברור אינטואיטיבית למה. אבל הקונספט הזה הוא מאוד חשוב, אז צפיפות המצבים לאיזושהי אנרגיה, DE, זה שווה למספר המצבים בעלי אנרגיה E+E+DT. אז היחידות של צפיפות המצבים זה 1 חלקי אנרגיה. כן, אם אני אעשה אינטגרל על צפיפות המצבים, זה סך הכל מספר המצבים. זה לא מנורמל ל-1, זה מנורמל למספר המצבים הכולל. זה מספר המצבים, זה איזשהו מספר, זה אחד חלקי אנרגיה, זה דלתא E, זה בסביבת אנרגיה קטנה. לא להתבלבל עם הדלתא E הזה ועם הדלתא E הזה, יש הרבה דלתא E, זה דלתא E קטן. אז לוקחת פה איזשהו דלתא E, כן? זה קירות ילך, זה בסופו של דבר יהיה משתנה אינטגרציה שנעשה עליו אינטגרציה. ואת סופרת כמה מצבים יש פה בפנים. אז יש צפיפות, אז את אומרת, פה אני סופרת, יש 84 מצבים בדלתא E הזה. כשאני לוקח דלתא E ממש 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 קטן, יכול שדלתא E יהיה יותר ויותר קטן, מה יקרה? מספר המצבים הולך לאפס כמובן. את צריכה את הדלתא E הזה, כי זה מצבים ברצף. זה לא מצבים בדידים. אם את רוצה לחשוב על זה בצורה אחרת, אם היה לי מצבים בדידים, מה היה הרו שלי? לא, אוסף של דלתת פונקשן על האנרגיות של הבעיה. כן? אז זה היה לי צפיפות ונקודות. ופה אני עובר למשתנה רציף. אוקיי, אז אנחנו לא מחשבים את זה כרגע, אבל אנחנו אומרים, אוקיי, יש לי את הדבר הזה, ואז הפיליף, להסתמך על הנוסחה שהייתה לפני רגע על הלוח, זה הדבר הבא, זה 4, כפול אינטגרל מ-EK מינוס דלתא E מהאפסילון המוזר הזה, EK פלוס דלתא E נחלק ל-2, צפיפות המצבים. אז מה אני עושה עכשיו בעצם? היה לי מקודם סכום על EN,
כי התחלתי עם מצבים תדיר. עכשיו אני אומר שיש רצף, אז אני לוקח את הסכום הזה והופך אותו לאינטגרל. והראש שלי אומר לי איך לספור את המצבים האלה, זה מה שזה בעצם עושה. ואז יש לי פה את ה-H, H tilde זה היה MK, האלמנט מטריצה הזה, ושוב, הדבר הזה הוא תלוי, K, ה-M הזה זה בעצם תלוי באנרגיה, במצב הסופי בעצם, בריבוע, ופה יש לי סינוס, EK, לא יודע למה אני כותב את זה עם אפסילון, מינוס E, T, נחלק לשתי H בר, כל זה בריבוע. ויש לי פה את ה-D. זה האי של משתנה הסכימה? זה אי של משתנה הסכימה שעכשיו הפך לאינטגרל. זה גם. אז רואה שאני עושה אינטגרל, אני עושה אינטגרל עלי, כל מצבי הרצף שלי, ומצבי הרצף שלי מוגבלים פה לדלתא E מסוים. אז עכשיו אנחנו מניחים הנחה מאוד חזקה, הניחו שראש של E ו-HMK אינם משתנים באינטרוול. למעשה זה הרבה יותר עמוק מזה, בגלל שהדבר הזה הסינוס הזה הולך ונעשה צר והשפיט שלו נעשה עמוד, שזה הדבר הזה שעולה ככה והדבר הזה נעשה ככה. בסופו של דבר באינטגרל הזה מה שאכפת לי זה הצפיפויות של הדבר הזה והאלמנטי מטריצה בסביבה רק של האנרגיה הראשונית. זה חוק שימור האנרגיה בזמנים ארוכים. אבל אני פשוט אומר, בוא נוציא אותה מחוצה אל, מחוץ לאינטגרל. רק שנייה, תנו לי לסיים ואז אני... אז פה יש לי איזשהו אלמנט מטריצה כולל כזה שיכול להיות תלוי מהו ה... אז פה החלפתי את ה-EK ב-EMF ואז יש לי אינטגרל, פה אני פשוט מעתיק EK פלוס דלתא E לחלק לשתיים EK מינוס דלתא E לחלק לשתיים DE סינוס בריבוע EK מינוס E T לחלק לשתי H בר. אין לי מטאציה לתגור על T. על T? כן, אנחנו פרוטקים את פעילים בכיפור קשר הזמן, לא? בזמן מסוים, מה הסיפור של... אז צריך לעשות את הגרסים? לא, אני לא צריך לעשות את זה, לא? לא. אתה שואל מהו, עוד מעט נדון בזה קצת יותר לעומק, אבל אתה שואל ברגע זמן T מה הסיכוי שלך שאתה עוזב. אנחנו רוצים להראות בעצם שהסיכוי שלך לעזוב, איך אתה חושב שזה יתנהג כפונקציה של הזמן? אתה מדבר על כאילו בכל זמן נתון מה ההסתברות שלנו בוא לעזוב, ולא כאילו אחרי זמן T מה ההסתברות שלנו לא עכשיו. אוקיי, אז יפה. אז אנחנו מחשבים, בעצם מה שמופיע פה זה הסיכוי שלי לעזוב בזמן T מסוים. עוד מעט נעשה אקספרקולציה איומה ונהפוך את זה למה שמעניין אותנו, מה הסיכוי שלי בכלל לעזוב. אבל זה, כן, יש פה הרבה דחיות, נכון מאוד. אוקיי, אבל עכשיו כרגע יש לי את האינטגרל הזה ואני אנסה לענות לך, אני אסביר את זה יותר טוב עוד שנייה. מה זה M ב-HMK? ה-M ב-HMK, את צודקת, זה, אוקיי. את אומרת נכון שבעצם ה-M יצא החוצה, אז אני מניח שיש איזשהו אלמנט מטריצה אופייני, את רוצה אפשר למחוק את ה-M הזה עכשיו כי הוא בחוץ, שכל ה-HMK בבעיה המקורית הם אותו דבר, איזשהו מספר, איזשהו אלמנט מטריצה מסוים. אז את צודקת שבמובן הזה שהאינטגרל פה בפנים הוא בעצם סכימה על M, אז אחד מהם, כי כולם אותו דבר, אז אם את רוצה M כוכבית, זה לא חשוב מה. אז אוקיי, אז בוא נניח ש-HMK לכל ה-M'ים אותו דבר.
בסדר? אבל לא, זה הערה נכונה מאוד, אולי... לא זוכר כבר איך אני ציירתי את זה בעבר. כל האנגלית שבאינטרוול שהאנרגיה שלהם דומה לאנרגיה שלהם. כן, אז כולם אני מניח שהם אותו דבר. זה חירוב מאוד גס, אבל זה מה שאנחנו בדיוק מניחים פה. ובסופו של דבר, הסוד הוא למה זה כל כך מוצלח, למה פרמי נעשה כל כך מפורסם. קודם כל אתם רואים שפרמי באמת היה בן אדם חכם שיש פה אוסף של קירובים, הוא היה פיזיקאי אמיתי, לא מתמטיקאי. אז הרעיון הוא מאחורי כל זה, זה מה שאמרתי קודם. הרעיון הוא תמיד שהשפיץ הזה הולך ונעשה צר, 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 ואז בסופו של דבר מה שיהיה אכפת לך זה המצבים הקרובים, ושם יש כמה אלמנטים מטריצה שהם בערך אותו דבר, או בבעיה הזאת, בואו נחשוב רגע על הבעיה הזאת, זאת הבעיה האמיתית. יש לי פה מצב סופי שזה EIKR, K זה הווקטור גל. אז מה שהוא אומר בעצם, אוקיי, אתה עובר, המרחק הזה הוא כל כך גדול, מה זה משנה אם זה K פלוס אפסילון או K מינוס אפסילון? הרי זה פונקציית הגל שאתה מחשב את המצב הסופי, אז זה, זה אותו דבר. כן, כי... זה לא משנה, אז אני אמרתי פה, פה אני רוצה להגיד, אמרתי שזה דוגמה פדגוגית, אז אני מניח, פה אני מניח את זה. אבל יש מטרה שאני עובר לפה, ואז כל המצבים הסופיים הם כמעט אותו דבר במרווחים הגדולים, ואז אני לוקח אלמנט מטריצה אחד ושלום על ישראל. זה המהות של הקירוב. אז אני מנסה להסביר לכם מאיפה הקירוב בא, ובסוף להצדיק אותו. כן? אבל זה פרמי כי הוא חכם. רו אי החליף את האחד חלקי הפרש... רו אי, רו אי, כאן או כאן? לא, לא, ראשון. הוא החליף את האחד חלקי הפרש בין האנרגיות? לא, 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 בכלל לא. זה החליף את הסכום. הדבר הזה, זה הסכום שהיה קודם. כולל הרו? כולל הרו. כי... איפה האחד חלקי הפרש האנרגיות? ברור, סליחה, זה טעות חמורה ביותר. אל תלשיני להנהלת האוניברסיטה. לא, לא, זה הדבר הכי חשוב, כי זה הגיחה של הדבר הזה, אחרת האינטגרל הזה לא קיים, זה הסתרשתות. EK מינוס E בריבוע. תודה. אתם רואים שאם אני עושה רק אינטגרל על הסינוס, אז זה לא יתכנס. סינוס זה גודל חיובי, זה סינוס בריבוע, אז אני צריך את זה כדי שהאינטגרל בכלל בסופו של דבר יתפלס. אוקיי, אז עכשיו מה אנחנו עושים? עכשיו אנחנו נבצע החלפת משטרים, ואנחנו, אתם רואים שפה מופיע לי EK מינוס E, EK מינוס E, אז אנחנו נחליף משטרים. החלפת המשתנים עכשיו תהיה החלק הטכני הקל ביותר של השיעור הזה שמכיל בתוכו הרבה מאמרות ודורש קריאה. אוקיי, אז עכשיו מה פרמי אומר? הוא אומר בוא נחליף משתנים. פחות מדי פעם יש משהו שכולם יכולים להבין. אז EK מינוס E, E זה משתנה האינטגרציה שלנו, T לחלק לשתי H בר, זה גודל חסר יחידות, בוא נקרא לו Y. ואז בוא נראה מה אני צריך פה, אז אני רוצה DE שווה ל-DY, פה יהיה לי לחלק ל-T, ופה יהיה לי שתי H בר. מה זה? זה מה יעקוביאן, בסוף אני אסדר את זה. אוקיי? ואז אני מקבל פה שהדבר הזה, שזה הדבר הזה, כן? אוקיי, אז בוא נרשום, יש לי פה למטה את ה-EK מינוס E בריבוע, ומה זה שווה? זה שווה ל... 4, h בר בריבוע, y בריבוע, לחלק ל-t בריבוע. אז יש לי פה 4, רו, EK, צפיפות המצבים, ככל שיש לך
דרך אגב, ככל שצפיפות המצבים יותר גדולה, מה אנחנו מחשבים אם אתם שכחתם את הסיכוי שלי לברוח, נכון? אז מה שזה אומר, ככל שהצפיפות שלי של המצבים של, שבסופו של דבר אני בורח אליהם, היא יותר גדולה, ככה הסיכוי שלי לברוח יותר גדול. אז זה מאוד הגיוני שיש לי פה את הצפיפות מצבים פה, אם הצפיפות מצבים היא אפס, אין לי מצבים לברוח, אז הסיכוי שלי לעזוב הוא אפס. הצפיפות גדולה, אז זה הגיוני. פה יש את האלמנט מטריצה הזה, והיא ביקשה לא לכתוב פה אינדקס, מקובל עליי, זה אותו דבר, אבל לא צריך. ואז אני לוקח פה את הדבר הזה, אז יש לי פה אינטגרל מדלתה E, כמו אני מפחיד את זה, דלתה E T נחלק ל-H בר, יש פה איזשהו מספר אולי, זה ב-Y, כן? ופה יש לי מינוס דלתה E T נחלק ל-H בר. תזכרו, דלתה E זה היה פשוט טריק מתמטי, איפה פה? עוד איבא, כי בסוף זה ילך לאין סוף, אז בואו נסתכל אבל שנהיה מדויקים. EK, אני מציג פה, כן, פה יש ארבע, אבל זה לא חשוב. אוקיי. ופה יהיה לי DY, פה יהיה לי DY, ואז יהיה לי את היעקוביאן שרשמתי פה איפשהו, שתי H בר T. ופה יהיה לי סינוס בריבוע y, ופה יהיה לי מהדבר הזה 4 h בר בריבוע, y בריבוע, t בריבוע. אז תשימו לב ל-t בריבוע הזה ול-t הזה, וה-t בריבוע הזה וה-t זה בעצם היה קשור למה שאמרנו קודם, שהחבילה מצטמצמת פה 1 חלקי t, אבל השפיץ שלה גדל כמו T בריבוע, אז פה אנחנו רואים את התלות בזמן של הדבר הזה. אוקיי, אז עכשיו, אם לא טעיתי, בואו נראה אם טעיתי או לא, אבל זה שווה, זה שווה ל-4 ו-4 מצטמצם, כמו שזה חשוב כל כך, אז יש לי צפיפות המצבים, יש לי את אלמנט המטריצה בריבוע, ועכשיו הנקודה, אוקיי, עכשיו הנקודה, מה אני אעשה עם הדבר הזה ועם הדבר הזה? הדבר הזה אני לוקח למינוס אינסוף, ואת הדבר הזה אני לוקח לפלוס אינסוף. ו-T? מה זה? ו-T? זאת אומרת, אתה לוקח T לאינסוף? לא, זה גדלים חסרי מימד. אם את רוצה לחשוב על זה שזה קירוב שתקף לזמנים מספיק ארוכים, אז התשובה היא כן, אבל שוב, זה גודל חסר מימד, אז דלתה E, T, נחלק לשתי H בר, אז הזמנים פה הם לא יכולים להיות קצרים מדי. אנחנו גם יודעים את זה כבר מקודם. מה קורה בזמנים קצרים? קורה הקומוניזם, אין בכלל את הסינוס הזה. הוא יכול לעבור לכל המצבים. אז בזמנים ממש ממש קצרים, הקירוב הזה לא יהיה תקף. אני לא מבינה איך אתה לוקח את זה לאינסוף עם דלתה E. ולוקח את T, T הוא גדול. אז אנחנו לוקחים את T. ודלתה E הוא לא חייב, לא, יש פה שתי דלתה E. דלתה E הזה הוא לא חייב להיות קטן. דלתה E הזה הוא קטן. אוקיי, אבל הוא לא יכול ללכת לאינסוף. דלתה E, דלתה E, הוא לא חייב ללכת לאינסוף, אבל הוא לא חייב להיות, הדלתה E הזה יכול להיות גדול גדול לעומת זה. אוקיי? אבל כן, אבל אנחנו לוקחים פה את הזמן לאינסוף. וזה המשמעות של הקירוב. מה זה אומר? שאני אחשב את האיוניזציה, אז ברגעים מאוד מאוד קצרים, אני לא אוכל לחשב את זה, אבל אז בזמן מסוים, אחרי שיעבור זמן מסוים, אז הוא יתחיל לברוח לפי המוסר. אבל אין לנו בעיה. רגע, אז תני לי לסיים פה רק שנייה, ואז אני מסיים פה עם, יש לי פה H בר, זה H בר בריבוע הזה, יש לי פה T. יש גם 2. ויש 2. ואז אני נשאר עם אינטגרל, שהוא חסר יחידות, זה בערך שווה ממינוס אינסוף עד אינסוף, סינוס בריבוע Y, נחלק ל-Y בריבוע, ה-Y בריבוע הזה בא מהאנרגיה EK מינוס E בריבוע, DY.
האינטגרל הזה, אם אני זוכר נכון, זה פאי. בואו נראה אם לא... וואו, איזה נס, לא תגידי. שתי רואי, h בר בריבוע, לחלק ל-h בר, כפול t. האינטגרל הזה הוא פאי, גם פה לא טעית. אז בואו נסכם את זה. תחת הקירובים האלה, Welcome to the real world. פי ליף שווה שתי פאי, צפיפות המצבים באנרגיה ההתחלתית, H טילדה, אלמנט המטריצה ששוב, אנחנו שכולם אותו דבר, אבל זה בעצם למצב קרוב ל-E-K, מה היה שם פה? T, נחלק ל-H בר. מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה אחרי כל הסיפור הזה? זה אומר את הדברים הבאים. הסיכוי שלי לעזוב בזמן אפס הוא אפס, והוא גדל ליניארית עם הזמן. אז הסיכוי גדל ליניארית עם הזמן. הסיכוי לעזוב עם הזמן. אם תחשבו על זה, ממה זה נובע? זה נובע מהציור הזה שכבר ציירתי אותו 20 פעם, שהשפיץ הזה גדל כמו T בריבוע, והדבר הזה קטן כמו 1 חלקי T, לדבר הזה קראנו אי ודאות. ולכן T בריבוע כפול 1 חלקי T נותן לי את ה-T הזה. בואו נבדוק יחידות. רו של E זה 1 חלקי אנרגיה. זה אנרגיה בריבוע, נשאר לאנרגיה, מה זה h בר? זה אנרגיה כפול זמן, מצמצם עם הזמן, היחידות גם בסדר, p לינק חסר יחידות. אבל בנוסף לזה שזה גדל ליניארית עם הזמן, שזה איכשהו ניתן לראות, שוב, בתנאי שהזמנים לא קצרים מדי, אנחנו רואים גם שהסיכוי הוא פרופורציונלי לאלמנט המטריצה בריבוע, שזה לא כל כך מפתיע. אלמנט המטריצה אומר לי מה הסיכוי שלי בכלל לעבור ממצב א' לב', אם האלמנט המטריצה הוא קטן או אפס, אז אני לא אעבור לשם בכלל. ואז, אוקיי, מבחינת יחידות זה h בר, אני קשה לי להסביר למה זה חייב להיות אחד חלקי h בר בצורה ממש אינטואיטיבית, אבל זה היה מהחישוב. וכמובן הסיכוי הוא פרופורציונלי לצפיפות המצבים רו של E, כמו שאמרנו, זה בעצם רו של EK, כי ככל שיש לי יותר מצבים לברוח אליהם אני בורח ביותר יעילות. כן, שאלה. כן, אם אתה לוקח את T לאין סוף כדי להחליף את גבולות האינטגרל, אין לך בעיה עם ה-T עצמו? ה-T עצמו? זה כמובן, שאלה טובה, אז יש פה הרבה גבולות, כי יש פה הרבה פקטורים, שיש לנו בעיות אמיתיות בחיים, אז יש הרבה סקלות, זה מה שקורה פה. אז האם T יכול להיות ממש אין סוף? באופן מתמטי התשובה היא לא. למה? אני השתמשתי פה בפרטורביישן תיאורי. מה כל הדבר הזה צריך להיות? קטן, עדיין קטן, כן? אחרת פרטורביישן תיאורי זה בולשיט, כאילו אתה הפעלת הפרעה, אז הפריחה שלך היא קטנה, נכון? אז כל הדבר הזה עדיין קטן, אבל T הולך לאינסוף באופן יחסי לדלטה E הזה, כמו שהיה קודם, הדלטה E הזה, אנחנו נמצאים בתוך איזשהו מקרבן, אז הכל במובן מסוים T הוא קצר, הוא לא יכול להיות קצר מדי, בגלל שאז גם הקירוב הזה נשבר, כמו שאמרנו כבר, הוא לא יכול להיות ארוך מדי, ככה שהפרטורביישן תיאורי יישבר, כן? ולכן, גם כתבתי פה שווה בערך, זו תיאוריה מקורבת, זה לא כמו שמגישים... קורבת לזמנים ארוכים.
לא, שוב, זמנים ארוכים אבל לא ארוכים מדי, כי אם זה ילך ממש לאינסוף באופן יחסי לדברים האלה, אין משמעות, כמו שאמרתי קודם, להגיד את המילים, זמנים ארוכים מדי. אין לזה שום משמעות, כי זמן נמדד באיזה יחידות. פה יש לך גודל שהוא חסר יחידות. הגודל הזה צריך להיות קטן, את מסכימה איתי? במובן הזה זמן לא שואף לאינסוף. אני לא מבינה, יש פה שני דברים שסופרים אחד בשני. לא, אין שום דבר שסופר, יש לך שתי סקלות. אחד זה דלתא E הזה, שבסופו של דבר לא נכנס פה בכלל. דלתא E, T, נחלק ל-H בר, אותו אני לוקח לאינסוף. שזה הרוחב הפס הזה שקיים פה. כן? אנחנו לוקחים את דלתא E חלקי H בר לאינסוף? לא, לא. שוב, יש זה גודל אחד, אז פה בגבול העליון של האינטגרל, דלתא E-T לחלק ל-H בר, זה הדבר הזה, אותו לקחנו לאינסוף. אבל זה, באופן יחסי לדלתא E-T, שוב, הדבר הזה הוא אינסוף, אין עם זה שום בעיה. אבל בסופו של דבר, T לעומת אלמנט מטריצה כפול רו-E לחלק ל-H בר, הוא קטן. אני לא יכולה להגיד את המילים האלה, T לאינסוף, אין לזה שום משמעות. גודל חסר ממדים, כמו זה, הוא קטן קטן מאחד, אבל דלתא E-T לחלק ל-H בר הוא גדול גדול מאחד. למה יש פה סתירה? אין פה שום סתירה. כי זה לא T שהולך לאינסוף. לא אמרתי T שהולך לאינסוף, אמרתי, יש לנו דלתא E-T לחלק ל-H בר, זה הולך לאינסוף, זה גודל חסר יחידות, והדבר הזה, כדי שיותר טוב שמסתיר יהיה קטן, יהיה קטן קטן מאחד. כן? ותחשבי על זה, זה נורא פשוט, יש לנו... נגיד משפחה עם כמה אנשים בפנים, אז נגיד הילד הגדול שלי הוא קצת יותר נמוך ממני, אבל יותר גבוה מאשתי, אז אין פה שום סתירה. יש פה סקלות שונות שמשווים אותם אחד לשני. אני השוויתי פה את T לדלתא E, ופה אני משוויתי לדברים אחרים. אז יכול להיות שבמובנים האלה ש-T שהגודל הזה הוא קטן, בעוד שהגודל הזה הוא עדיין גדול. אין בזה שום בעיה, אם תחשבי על זה עוד קצת, אז תבין, זה לא מה שמפריע לנו. כן, מה השאלה? יש סיבה מיוחדת שאני רוצה לפספס משהו שציינת שזה פרופורציונלי. קודם, כאילו, שבנפרד זה פרופורציונלי לכל אחד מהם? לא, רציתי להטמיע לכם את זה בראש, שכל אחד בפני עצמו זה הגיוני, זה הגיוני, זה הגיוני בעיניי, זה הגיוני בעיניי. אם זה היה לאט מדי, אני רוצה. זה הכל. לא. זה גם פרופורציונלי לשתי פאי, אבל לא כתבתי. אוקיי, אז כדי לסכם את זה עוד יותר, אז בואו נסכם מה זה כלל הזהב של פרמי, ומה אנשים עושים עם זה. פשוט רציתי שתזכרו את זה, אז כתבתי את הדברים האובייס, כי... היה איזה מתמטיקה, ואז בסוף מקבלים דברים שהם מן ההיגיון הפיזיקלי לפחות. זו הסיבה. אפשר לשאול שאלה? כן. אני אשמח להסביר לי, כאילו ראינו הרי שכמו הסיכוי להישאר בסביבן של האפסילון K, של ה-EK, זה כאילו גדל כמו T ברבעון. בשפיץ הזה. בשפיץ הזה. עכשיו... בסיפור שמה ששבנו, כאילו, להזיבה, הוא הולך לפי... פה בסוף, כמו כי. כאילו, למיארי, נכון. אז כאילו, לא משנה כאילו את הקשר בינינו, איך נסתדר לפנים השניות שלו. כי ה-T נכנס בשתי מובנים. תחשבי על זה כעל פונקציה, אני לא בטוח שאני עונה לך, אבל אני חושב שאני עונה לך. יש לי את הפונקציה הזאת. אבל את הפונקציה הזאת אני בעצם צריך לעשות עליה אינטגרציה בסופו של דבר, זה הסכום הזה, נכון? עכשיו מה שקורה לפונקציה הזאת היא, מצד אחד השפיץ שלה עולה למעלה למעלה, מצד שני הרוחב שלה נעשה יותר ויותר צר. עכשיו את עושה אינטגרציה על פונקציות כאלה, זה חייב להזכיר לך עכשיו בראש, אם זה הנוירונים שלך,
אז האירועים שאנחנו עובדים קרוי, זה מזכיר משהו כמו דלתא פאנקשן כזה. מצד אחד זה נעשה צר, ומצד אחד זה נעשה גבוה. עכשיו, פה זה, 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 זה לא בדיוק דלתא פאנקשן, כי זה הולך כמו 1 חלקי t, וזה הולך כמו 1 חלקי t בריבוע. אז סך כל השטח פה הולך כמו t. גדל עם הזמן. t בריבוע, כמה שאתה נעשה גבוה, לעומת כמה שאתה נעשה רזה. ה-t בריבוע כפול 1 חלקי t נותן לך t. זה ה-t שבסופו של דבר בעצם מקבלת מכל המתמטיקה שדיברתי, שה-p-li, זה, כן, אז אם זה היה לדוגמה קבוע, אז היית מקבלת t בריבוע. ובזמנים קצרים זה באמת מה שמקבלים, אבל בזמנים מספיק ארוכים, צריך להתחשב בהתכווצות הזאת, ומה ההתכווצות הזאת עשתה, זה מה שחשוב פיזיקלית, זה שימור האנרגיה שקראתי לה. כי זה אומר שאתה עובר ליותר ויותר מצבים שהם קרובים יותר ויותר לאנרגיה הראשונית שלך. השטח הזה של החמותים, אבל הוא כולל בעצמו את הציון K? מה זה? השטח הזה של החמותים, המרכז שלו זה ציון K. כן, ולכן אתה עובר לאפסילון K, בסופו של דבר, לכן הראש של E היה ראש של E-K. כן, אבל בעצם אמרנו שהסיכוי הזה גדל כמו T, שזה כאילו השטח כביכול, אבל השטח הזה גם כולל את המצב עצמו. כן, אז אוקיי, זה נכון מה שאתה מעלה פה, אבל הנקודה היא כזאת, יש לך מצב אחד ובסביבתו אין סוף מצבים בעצם. כי זה צפיפות מצבים, זה העניין של הרצף של המצבים, אבל זה נקודה עדינה, כי אני, אז אני לא כולל את עצמו שם בפנים, אבל זה גם חסר משמעות, כי יש אינסוף מצבים עדיין. יש פה מידתיות שהיא טריקית. הפרמי באמת עובר פה בין רצף לפתית, וזה הדבר הקשה פה. כן. הסיכוי גדל נהיה לי עם הזמן, זה קצת... כמו שאמרתי, בוא נוסיף את זה, אמרתי, התקפות זה תקף מתי, אמרתי את זה, אבל פי ליב קטן קטן מאחד. למה? כי אני משתמש בפרטורביישן תיאורי, פרטורביישן תיאורי זה מחייב אותי. כלומר, יש גבולות בתיאוריה, ופיזיקאים אוהבים לשבור את הגבולות האלה, אז מה הם עושים? זה רק אחד מהתנאים. היה לי עוד תנאי שדלטה אפסילון T לחלק ל-H בר, דווקא הוא גדול גדול מאחד. אז שוב, כמו שאמרתי, הגודל הזה הוא גדול גדול מאחד, הגודל הזה קטן קטן מאחד, שני גדלים חסרי מימד, אני גם הנחתי שכל ה-HMK שווה בערך לאיזשהו אלמנט מטריצה אחד גנרי, אז יהיו הרבה הנחות פה, אסור לשכוח את ההנחות האלה. עכשיו, מה פיזיקאים אוהבים לעשות, זה to stretch it a bit. אז אנחנו יכולים להגיד מהו הסיכוי להישאר במצב שנקרא לו מצב מטה-סטבילי. זה מצב, התחלתי במצב K, עכשיו אני עובר למצבים אחרים, זה מצב שהוא לא יציב, שלא היה לנו את הפרטורביישן שתלוי בזמן, אז נשארנו בו, אם היה לנו מצב אנרגטי מסוים, נשארתי בו לנצח, קראנו לו מצב סטציונרי. אבל עכשיו, בגלל שיש הפרעה, אז אני יכול לעזוב, אז זה מצב חסר יציב, ואתם יכולים לברוח מהחלומות וכדומה. להישאר במצב ראשוני, שהוא מצב לא יציב, אז מה זה? זה P-Stay. מה זה P-Stay באופן עקרוני? זה אחד פחות P-Leaf. זה שווה 1 מינוס WT. פלוס איברים אחרים. מה זה ה-W הזה? ה-WT זה מה ש... זה ה-P-Stay שהיה קודם. אז אנחנו רשמנו אותו, כן? זה הצפיפות מצבים כפול האלמנט מטריצה בריבוע לחלק ל-H בר. מה זה? זה פיליב. עכשיו, מה זה הדבר הזה? זה שווה בערך, זה קירוב שאנשים אוהבים לעשות בניסויים, לאקספוננט מינוס אומגה T. אז מה שאנשים רואים בניסוי, שזה דוח
אז לדבר הזה קוראים rate. ה-W הזה, הופכים את זה למשהו שדורך אקספוננציאלית. זה לא נכון בזמנים מאוד קצרים, וזה ב-question mark בזמנים מאוד ארוכים, כמו שאמרנו, זה יכול להיות כיף. זה קירוב שפשוט עובד יפה בהרבה מאוד מערכות פיזיקליות, ומפה, בגלל שזה עובד כל כך טוב ואפשר לעשות פיט לעשות ניסויים, אז התיאוריה הפשטנית הזאת היא מתארת ניסויים, אבל לא הוכחתי שזה באמת דועך ככה, כי לא הוכחתי את האיברים הבאים, הפיתוח בתור טיילור, אבל זה מה שאנשים עושים. אז הנקודה פה היא ממש פיזיקלית, להסביר לכם, למרות שזה זמנים קצרים, אני כאילו ממשיך את זה, ואז אתם רוצים להגיד, רגע, זה לא פייר, לא הוכחת את זה, זה מקובל עליי לחלוטין, אבל אני רק אומר לכם, ככה פרמי קנה את עולמו, שבהרבה ניסויים, הקירוב הזה, ה-W הזה שעכשיו חישבנו, אני רואה תהיכות שהן אקספוננציאליות, ואני יכול למדוד את זה, וזה עובד, לפחות בטווחי זמנים מאוד מאוד גדולים. אתם יכולים להגיד, רגע, אבל ב-T מאוד גדול זה לא יעבוד, אבל מה שיקרה ב-T מאוד גדול, הסיכוי שלך להישאר יהיה כל כך קטן, שאף אחד לא יכול למדוד את זה אפילו. אז זה עובד פשוט בטווחים מאוד מאוד פרקטיים, להרבה מאוד ניסויים. זה לא הוכחה מתמטית, אוקיי? אבל זאת הסיבה שפרמי קנה את עולמו. ואוקיי, אז בואו נסכם את זה במילים. זה אומר גם לשאלה שלך, שזה לא תשובה. זה ציון עובדה, איך מסונאים את השתמשו בתיאוריה הזאת וזה עובד. אז אם אתם רוצים להצדיק את התיאוריה הזאת, בסדר, תמשיכו לפתח ותראו עד כמה זה נכון או לא, אנחנו לא נעשה את זה. זה גם לא נכון לחשוב שכל דבר בעולם דורך אקספוננציאלית. הרבה דברים דורכים אקספוננציאלית, אבל זה לא כלל בסיסי של הטבע. אבל זה קירוב שעובד בהרבה מקרים. אוקיי, אז במילים, כלל הזהב של פרמי, אז למה קורא לו זהב? כמו שאמרתי קודם, הוא מתאים להמון ניסויים, ואז אנשים קראו לו golden rule of fame, זה פשוט עובד טוב. למרות שזה קירוב של perturbation theory, ואפשר להגיד עליו הרבה מאוד דברים. אוקיי, אז מספר המצבים, ליחידת זמן W, שזה קצב, כן? הכוונה מספר המעברים שבו, אוקיי, אז בוא נחשוב מה זה ניסוי של כזה דבר. לדוגמה ניסוי יוניזציה, אתה לא לוקח אטום אחד ונותן לו לעשות יוניזציה, אתה לוקח מספר אבוגדרו של אטומים, ואז חלקם, אתה מפעיל עליהם איזושהי קרינה, חלקם נשברים וחלקם לא, ואתה סופר את אלה שנשארו, והם דועכים עם הזמן. זה, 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 זה הכוונה, מספר המעברים ליחידת זמן, זה ה-W, זה הקצב הזה, שאותו חישבנו, כן? זה הרייט הזה שאנשים מודדים בניסויים, זה קצב במצב תחילי, בעל אנרגיה E לקבוצת מצבים סופיים בעלי אנרגיה צפופה, אז הכוונה היא שאני עובר לרצף, זה כוונה בעלי ספקטרום רציף, ספקטרום זה רמות האנרגיה שלנו, שלהם, הם בעלי ספקטרום רציף, המשמרים אנרגיה, מה זה אומר משמרים אנרגיה? אז הכוונה היא שהמעברים משמרים אנרגיה, בזמנים ארוכים.
כלומר, אתה עובר מהאנרגיה הזאת לאותה סביבה קטנה של אותה אנרגיה, בעצם, הינו שתי פאי לחלק ל-H בר, שזה היה הפקטור שהיה לנו, כפול צפיפות המצבים, כפול אלמנט המטריצה, בריבוע, איזה אלמנט מטריצה מקשר בין מצב תחילי למצב סופי. זהו, זה הכלל הזהב הראשון של פרמי. ומה זה אומר שיש כלל זהב ראשון של פרמי? יש כלל שני, ואותו נימד על הפסקה. אתה אומר שקבוצת מצבים סופית, קבוצה סופית או מצבים סופית? קבוצה סופית זה רו-אי-די-אי. לא, אבל הכוונה היא לקבוצה סופית או מצבים סופיים, שאני לא מבינה מה זה, כן. נכון, קבוצת מצבים סופיים או קבוצה סופית של מצבים? קצת מצבים שעובר, הכוונה היא שאתה עובר ממצב א' לקבוצה של, לאחד המצבים הסופיים, אחד החלונות שאתה בורח. קצת מצבים בעלי אנרגיה צפופה. נתון בדוגמה 2, בתורת הפרעות, ואנחנו נדון במקרה הבא. יש לנו איזשהו המלטוניאן, המלטוניאן עם הפרעה מחזורית בזמן. וכמו שאמרנו הרבה פעמים, הרי ההפרעה המחזורית בזמן זה הפרעה מאוד טיפוסית, כי אנשים יודעים לבנות בשדה אלקטרומגנטי שהוא תלוי בזמן בצורה מחזורית. אז יש לנו איזושהי הפרעה שה-H פריים שלה, ששוב זה ההפרעה, זה איזשהו H טילדה כפול סינוס, לדוגמה, אומגה T. זה, במקום סינוס זה יכול להיות גם קוסינוס, אבל בוא נבחר סינוס. לדוגמה, מה זה H טילדה? H טילדה יכול להיות לדוגמה E כפול שדה חשמלי בכיוון מסוים כפול R. אז הדבר הזה זה E זה מטען של החלקיק עליו מופעל השדה החשמלי, E זה האמפליטודה של השדה החשמלי, אז E קרוס R, אתם יודעים שהנגזרת של זה ייתן לי את הכוח, אז מה זה הכוח? זה E כפול השדה החשמלי, אבל השדה החשמלי הוא תלוי בזמן, כן? אז זה כאן הכוונה ששדה חשמלי תלוי בזמן. דווקא אי עצמו לא תלוי בזמן, אי זה המחליטות עד השדה. השדה החשמלי זה אי סינוס אומגה. זה שדה חשמלי תלוי בזמן. אפסילון זה האמפליטודה שלא תלויה בזמן. אוקיי, אז עכשיו יש לנו את ההפרעה הזאת, ומה המערכת שלנו? יכול להיות כל מיני דברים, אז יש לי כמובן גם את H0, לדוגמה יש לנו את הדוגמה הזאת של האטום הרמוני או האטום הממן, whatever, זה לא חשוב, יש לה בפנים רמות אנרגיה, ויש לרמות אנרגיה האלה מצבים, ואני רוצה לדעת בשלב ראשוני, מה קורה במעבר ממצב I, וזה מצב תחילי, אני רוצה לעבור למצב F סופי. I לא חייב להיות ה-ground state, אבל זה יכול להיות גם לעלות באנרגיה, אני יכול גם לרדת באנרגיה, אז I זה איזשהו מצב התחלה, initial, F לשון final, מקודם סימנתי את זה בתור K, ועכשיו אני רוצה לרשום את זה בתור I. כי עכשיו אני דן במצבים בדידים בשלב זה. אז מה זה PIF? לפי הנוסחה המרכזית של Perturbation Theory,
אז אני מניח פה שהשדה הזה, האמפליטודה של השדה, היא במובן מסוים קטנה באופן יחסי לסקלות של H0, אז perturbation theory אני מניח שהיא תקפה, וזה לפי הנוסחה שהייתה כבר על הלוח, 1 חלקי H בר בריבוע, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, לא עד אינסוף עד T, של אלמנט המטריצה, EI, FI, tilde H, IF, T prime, UT prime. נכון? זה מה שאני צריך לעשות, זה כבר היה מספר פעמים על הלוח, ערך מוחלט בריבוע. שהדבר הזה זה אלמנט המטריצה, שאני יכול לחשב אותו, תשימו לב, אני לא מחשב פה אלמנטי מטריצה, משתדל להימנע מזה, וזה אותו דבר כמו בתורת הפרעות הביטית, זה משהו טכני בעיניי כבר בשלב הזה של הקורס. אתם תחשבו את זה אם אתם רוצים לבעיה ספציפית, אני רוצה להסתכל על החלק התלוי בזמן. אז עכשיו בואו נסמן סימונים. מה שאנחנו נראה במשהו פחות או יותר אינטואיטיבי, שפה בבעיה הזאת יש לי את התדר. התדר זה הדבר החשוב. פה. התדר הזה הוא החשוב. ואז שיהיה לי מעברים במצבים מסוימים, אני טוען, המעברים האלה יהיו מאוד אפקטיביים, כלומר, הסיכוי מעבר יהיה גדול באופן יחסי, מתי? כאשר התדר ייבחר בדיוק ברזוננס עם הפרש האנרגיות האלה. וזה באופן כללי, זה יכול להיות כל הפרש אנרגיה, כלומר, מצבי האנרגיה לא צריכים להיות במרווחים זהים, כל מיני מרווחי אנרגיה, ברגע שהתדר הזה יתאים להפרש האנרגיה במצב התחלתי לסופי, יהיה לנו מה שאנחנו קוראים רזוננס. הסיכוי הזה, ה-PIF, יהיה גדול באופן יחסי ומשמעותי, ומה שאנחנו באופן עקרוני נעשה, אנחנו פשוט נזניח את כל הטרנזישנים לדברים האחרים. כלומר, הדרך להסתכל על זה, אם יש ניסיונאי, או ניסיונאית, והוא או היא מפעילים את התדר, את השדה החיצוני הזה, מה יקרה? שוב, בתורת הפרעות, אם התדר יהיה איפשהו פה ביניים, מה יקרה? לא יקרה כלום. פשוט לא תראו כלום, לא תראו שום מעבר. אז הניסיונאים משנה את התדר, ואז הוא בא ברזוננס בין הרמה הזאת, שזה המצב ההתחלתי, לרמה הראשונה, ואז תראה מעברים. עכשיו הוא יגדיל את התדר, לא יראה כלום, לא יראה שום מעבר, ועוד פעם ינחת על רזוננס וכו' וכו'. זה הספקטרוסקופיה, ובעצם זה מאפשר לנו מה לעשות בעצם בניסוי, זה למדוד את הפרשי האנרגיות באיזושהי מערכת גנרית. זה יכול להיות אטום המימן, אבל זה יכול להיות כל אטום, זה יכול להיות מערכת של ויברציות, אז כמובן התדרים יהיו שונים ומשונים, ממיקרוגל לתדרים אחרים, באור הנראה או לא וכולי, אבל כאן אנחנו מדברים על תופעה מאוד כללית, מאוד גנרית, אז אנחנו מתעניינים במצב התחלתי וסופי, שאנחנו נסמן אותם phi final ו-phi initial, ואני מניח עכשיו בדיוק ההפך מקודם, בסביבה הקרובה שלי של ה-phi final וגם ה-phi initial אין מצבים אחרים, יש מצבים אחרים של חוקים אבל הם בדידים, מאוד חשוב שפה אנחנו מדברים על דברים בדידים. אז אני יכול לעלות מה-phi initial הזה ל-phi final, וזה גם יכול להיות שאני עובר שזה הפוך, כלומר כאן ציירתי את זה ככה שהמצב initial הוא באנרגיה יותר נמוכה מהמצב הסופי, ופה אני אצייר את זה בדיוק הפוך, זה יכול להיות מקרה כזה, שפה אני מתחיל פאי איי ויורד למטה פאי אף. הניסוי שבו אתה עולה הוא במצב כזה על פי רוב, ברוב הניסויים זה אתה נמצא בטמפרטורה מאוד נמוכה והמערכת במצב היסוד שלה, ואז יותר קל לחשוב על משהו שאתה עולה, אבל באופן עקרוני אתה יכול לעלות באיזושהי רמה ואז אתה יכול להגיד, אוקיי, התחלתי פה ועכשיו אני ארד פה. מבחינה קוונטית שני האפשרויות האלה הן אפשריות.
אוקיי, אז מה זה WFI? אמרנו את זה קודם, WFI זה EF, האנרגיה של המצב הזה, פחות EI לחלק ל-H-bar. אז עכשיו, במשחק הזה יש לנו רק שני מצבים, אז PIF שווה למה? 1 חלקי H-bar כפול אלמנט המטריצה H-tilda. תזכרו, H-tilda לא היה תלוי בזמן, כן? ההפרעה התלויה בזמן זה H-bar, זה H-tilda כפול סינוס אומגה-t. אז רק H-tilda, ולכן אני יכול להוציא אותה החוצה מהאינטגרל IF. אז זה אלמנט המטריצה בין מצב התחלתי למצב סופי. אם אלמנט המטריצה הזה הוא 0, אז אני לא יכול לעבור מהמצב ההתחלתי למצב הסופי. אז לדוגמה, פה זה R, אז תחשבו על שני מספרים, שני מצבים באטום המימן, אתם לוקחים את R, ואז אתם מחשבים את אלמנט המטריצה בין מצב קוונטי מעורר אחד למצב קוונטי מעורר שני, מחשבים את האלמנט המטריצה עם ה-R הזה. מה שזה יוצא, אני לא יוצא, זה איזשהו מספר שאני בשלב זה שם אותו מחוץ ומתארגנים, הקושי הרבה פעמים זה לחשב אותו, אבל אנחנו לא מתארגנים בזה כרגע. אז מה שנותר לי זה אינטגרל מ-0 עד הזמן T, האינטגרל הזה, EI, FI, T prime. צריך לדעת תקופת הריבוע. כן. כפול סינוס אומגה T, שזה ההפרעה שלי. ואיך אני אכתוב סינוס אומגה T? אני אכתוב את זה E I מינוס E מינוס I T, כל זה לחלק לשתי I. כל זה DT פריים, ערך מוחלט בריבוע. אז הדבר הזה, אתם רואים, אני מקווה שכל הדבר הזה זה פשוט הסינוס שלי. למה רשמתי את הסינוס באמצעות אקספוננטים? אתם רואים, כי עכשיו יש לי שני איברים, יש לי את התדר הזה שנקבע על ידי הפרש האנרגיה, ויש לי את התדר הזה שנקבע על פי הניסיונאים, שני תדרים שונים באופן עקרוני, ויש לי אינטגרל של מה? של אקספוננט, אפילו אני יודע לעשות את זה, אבל יש שניים, אחד של EI אומגה FI פלוס אומגה, ואחד עם סימן מינוס, כן? אז עכשיו קל לעשות את האינטגרלים האלה. בואו נחשום את זה. באמת, זה לא בסדר שאין לי לוח שאפשר להזיז אותו. אבל אוקיי, קורונה. תמיד יש עכשיו תיבות. למה זה שווה? זה שווה ל-H. FI tilde הערך מוחלט בריבוע, לחלק ל-H bar בריבוע, כפול E, ככה I, אומגה FI פלוס אומגה T מינוס 1, ה-T זה גבול העליון של האינטגרציה, ה-1 זה האקספוננט בחזקת 0, אז זה המינוס 1, לחלק ל-אומגה FI פלוס אומגה, ופה יש לי, קודם כל, שתי I נותן לי פה 4. זה שתי I בריבוע, ו-I בריבוע זה 1. ופה יש לי מינוס EI אומגה FI מינוס אומגה T מינוס 1 אומגה FI מינוס אומגה ערך מוחלט בריבוע. יכול להשאיר פה את ה... אני לא יודע למה יש לי פה את ה-I, זה לא חשוב אבל... לא, זה לא חשוב. עכשיו, מה אנחנו רואים פה? יש לנו שני איברים, שני איברים נבואו מילה שהסינוס היה קומבינציה ליניארית של שני אקספוננטים, אבל עכשיו השאלה, אני טוען שאחד האיברים יהיה חשוב והשני לא יהיה חשוב. ומתי כל אחד יהיה חשוב, זה קצת מבלבל, זה תלוי האם אתה הולך מלמטה למעלה או מלמעלה למטה. למה?
בוא נגיד שאומגה FI, מה זה אומגה FI? זה הפרש האנרגיה בין המצב הסופי למצב ההתחלתי לחלק ל-H בר, נכון? אז בוא נגיד שאומגה לצורך הדיון, אז אומגה FI יכול להיות גם חיובי וגם שלילי. ובוא נניח שהוא חיובי, התדר של הניסיוני הוא תמיד חיובי, זה תדר, ואז אתם רואים שמה שקורה פה, שיש לי רזוננס שאומגה שווה בערך אומגה FI, האיבר הזה הוא דומיננטי, זה האיבר הרזונטיבי. אז אם אומגה FI גדול מ-0, שזה איבר רזוננס, אני עוד מעט אתן לך הזדמנות לשאול. ואם הפוך קורה, בוא נגיד שאומגה FI שלילי, אז מה קורה? אז האיבר השני, האיבר הזה הוא רזונטיבי. אבל בכל מקרה אני יכול לזרוק אחד מהם לפח. איבר רזוננס. מה זה רזוננס? הכוונה, האיבר הדומיננטי בין שני האיברים, את השני אני הולך לזרוק לפח. זה כשאומגה FI קטן מ-0. שוב, זה תלוי האם אני עולה באנרגיה או יורד באנרגיה, אם האנרגיה הראשונית שלי או לעומת האנרגיה הסופית גדולה או קטנה מ-1, אבל בכל מקרה אני יכול לזרוק אחד מהם. זה ברור לכולם? מה השאלה? טוב, האינטגרל לא נכון. איזה דבר זה? להיעלם, יש לך I אולי? ה-I... מאיפה ה-I הזה? ה-I הזה, אוקיי, אז זה א' ה-I הזה לגמרי לא חשוב, כי זה ערך מוחלט בריבוע. אבל יש לך I אחד מפה, שגם אותו העלמתי, אבל אתה רואה, יש לך I, אומגה FI, אז אני פשוט רושם פה כפול T, כן? האינטגרל היא I, אומגה FI פלוס אומגה T. האינטגרל הזה זה הדבר הזה. אז רשמתי אותו פה. טוב, זה בכלל לא משנה, אז אני לא... כי יש לך אי פחות טוב. לא הבנתי כלום. אני חושב קצת מבולבל במקרה שזה לא אולי. איזה אי? האי הזה? כן. בסדר, אז אתה יכול להכניס אותו פה, אבל אני לקחתי אי בריבוע, אבל זרקתי אותו החוצה. אי בריבוע. גם האי הזה הוא אי בריבוע. אתה רוצה שאני אמחוק את זה, אני אמחוק את זה. בסופו של דבר לא יכול להיות תמיד באי הזה, כי... אוקיי, אז קיבלנו את הדבר, את המצב, תמיד יהיה לי איזשהו רזוננס, כשאני אזרוק את האיבר השני, כלומר אני מניח עכשיו, מה אני בעצם מניח, שהתדר, אם W לדוגמה מאוד מאוד גדול, מה קורה פה, לעומת אומגה FI, לא משנה אם הוא חיבור שלי, אז כל הדבר הזה יהיה מאוד מאוד קטן, הוא זניח. אז אנחנו תמיד מתעניינים כאשר אנחנו קרובים לרזוננס. אז מצד אחד אנחנו רוצים שהתדר שלי יהיה קרוב לתדר המעבר כדי שאז אני אוכל לעבור. מצד שני האמפליטודה כאן, ה-HIF הזה, היא קטנה מספיק כדי שאני אוכל להשתמש בפרטורבשן זירו. אוקיי, אז עכשיו, אם אני יכול לזרוק אחד מהם, תלוי מה אני זורק בהתאם לתנאי הזה, על אומגה FI, יש לי פה גודל שהוא, מה אני אקבל פה? אומגה FI פלוס אומגה, נגיד שזה הדומיננטי, בריבוע, נכון? זה מזכיר לכם משהו? אומגה FI מינוס אומגה בריבוע? זה מה ששכחתי מקודם, EK מינוס E, זה טוב. אתם רואים שהאינטגרלים פה הם גדולים, למה שהיה קודם, יש איזשהו הבדל קטן באיזשהו מספר 4, אוקיי, אבל בואו נראה מה קורה פה. אז נסכם את זה, יש לנו איבר אחד רזונטיבי, כלומר דומיננטי, ואיבר אחר, לפעמים קוראים לו אנטי רזונטיבי, בקיצור זניח. אז לדוגמה ניתן להתעלם מאיבר 1 חלקי אומגה FI פלוס אומגה לעומת, אני לא רושם את האקספוננט, אבל יש שם גם את האקספוננט,
אומגה FI מינוס אומגה, מטרה היא כאשר אומגה FI גדול מ-0. אז אם ניקח רק את האיבר הרזונטיבי, מה שאנחנו מקבלים, המעבר PI final, זה שווה ל-H, אלמנט המטריצה בין שני המצבים, IF, בריבוע. דרך אגב, לעלות למעלה או למטה זה אותו דבר, IF ו-FI, כי זה אלמנט המטריצה בריבוע. פה אני מקבל את ה-4 הזה, H בר בריבוע, ופה אני מקבל, אני ארשום לכם עוד מעט למה, אני מקבל סינוס בריבוע, אומגה FI פלוס אומגה, כפול T, מה יהיה לי פה? נחלק ל-2. זה היה גם בשאלה הקודם, ופה יהיה לי אומגה FI פלוס אומגה בריבוע. סליחה, אבל פה יהיה לי עם סימן מינוס, פה עם סימן מינוס, ופה יש לי גם לחלק ל-2. כשפה השתמשתי בעובדה, זה היה כבר הזהות הזאת הייתה, ש-E במינוס I אלפא מינוס 1 ערך מוחלט בריבוע, שווה לסינוס בריבוע, אלפא לחלק ל-2, כפול 4. תעשו את החישוב, תתעלמו רגע מהשתיים האלה, אבל אני חושב שזה צריך להיות ברור למה יש פה אומגה FI מינוס אומגה N פה השתיים הזה. השתיים הזה גם היה בחישוב הקודם, וגם הדבר הזה היה בחישוב הקודם, ופה ישר, פה הכוונה, שאומגה FI הוא מסדר גודל של אומגה, אבל מה קורה? בסינוס, מה יקרה בסינוס? זה הסינוס הזה, שזה ברזוננס ממש, שאומגה FI מינוס אומגה קרוב מאוד לאפס, אז אתם רואים מה קורה, זה 0, נחלק ל-0, ואז צריך להשתמש בלופיטל, בדיוק כמו קודם, ומפה אנחנו נקבל הרבה מאוד אפקטים שדומים. אז מה קורה פה? זה מינוס, אם זה לא משנה, זה לא משנה, פשוט בחרתי אחד מהם, אם האומגה שלה היה שלילי, אז זה היה הפוך. שדרך אגב, זה היה נשאר אותו דבר, פשוט... מה זה? ארבע מבטל, אבל אני כרגע משאיר אותו. פה יש לי 2 בריבוע. וגם ארבע. בפני שיש לנו מצד ימין על מתוך הפכים, אנחנו כאילו מסתכלים כשאומגה FI קרוב לאומגה FI, אם אומגה FI גדול מאפס, כאילו אומגה קרוב לאומגה FI. אבל שם הכיווך, אנחנו יכולים לקרב את E בחזקת I משהו, ואז אומגה FI יצטמצם. כן, אבל זה גם אתה יכול לעשות פה. זה אנחנו בערך בדיוק מה שאנחנו עשינו, עשינו את זה כבר ונעשה את זה עוד פעם כרגע. כלומר, בצדר שהוא ממש ממש קטן, אז הדבר הזה זה הפיתוח לטור שלו, אז אתה אומר, אני לא חייב לעשות את זה, אני יכול להתחיל פה את הפיתוח לטור בסדר, אבל אני קודם עושה את האינטגרל, וכרגע אני אפתח אותו לטור פה, זה אותו דבר. אז הנקודה היא שאם יש שם תחושת דז'ה וו, וזה בעצם למה בזבזנו כל כך הרבה זמן השיעור הקודם, מה זה ה-PIF הזה? אני לא מצייר את האלמנט מטריצה, שהוא משהו ספציפי למעבר, ספציפי מאוד. תבינו שבכל האטומים בעולם יש אין ספור, בכל אטום יש אין סוף מעברים כאלה, ובעולם יש הרבה אטומים ויש גם הרבה מולקולות. אז האלמנט מטריצה הזה הוא ספציפי למעבר, אז זה לא מעניין אותי בכלל בשלב זה, אבל אם אני אצייר את זה כפונקציה של מה, כמה אני רוצה לצייר את זה? כפונקציה של W עכשיו. למה אני רוצה לצייר את זה כפונקציה של W? כי W עכשיו, בניגוד לאנרגיות שהיו מקודם, W זה הפרמטר שאני שולט בניסוי. זה הגודל שאני יכול לשנות.
אז אתם מכירים את הפונקציה הזאת, אם יראה את משהו כזה, כמו קודם, ציון גרוע, שהמעטפת הזאת ב-W ארוך, אז זה דורך כמו, אתם רואים את החלק הזה רק, זה דורך כמו אומגה בריבוע, מתי? מה זה הציר פה? זה אומגה FI. כן? כשאומגה FI שווה אומגה, אז אני נמצא פה בציר הסימטריה של הפונקציה הזאת, וזה הרזוננס, זה מה שאמרתי במילים אחרות, הרזוננס. הרזוננס עכשיו, אתם רואים אותו בצורה יותר מתמטית באמצעות הסינוס בריבוע הזה, כשאני בול ברזוננס אני מקבל את המקסימום של המעבר. שאומגה FI שווה לאומגה, אני פה נמצא פה. ומה עוד אנחנו יודעים? איך הצ'ופצ'יק הזה גדל? זה היה כבר, וזה גם ברור מהפיתוח לטור של הדבר הזה. הצ'ופצ'יק הזה גדל כמו T בריבוע. ואיך העובי הזה קטן? 1 חלקי T, בדיוק כמו קודם. וזה ברור. אני יכול לקחת לדוגמה את הנקודות האלה, איך הן משתלבות, אתם לא אוהבים את החצי גובה, זה סבבה, אז שוב, זה גדל פה T בריבוע בגלל שאת הסינוס בזמנים קצרים אני יכול לפתח סינוס X, אז זה נובע מכך שסינוס X הולך כמו X, ומכאן נובע שסינוס X בריבוע הולך כמו X בריבוע, ולכן אני מקבל פה את הטי בריבוע הזה שמצמצם את הטיפ הזאת לאומגה. כל מה שנאמר קודם זה אותו דבר, מבחינת המעברים הם קומוניסטיים בזמנים קצרים מאוד, בגלל שהטיפ הזאת לא תקפה, אבל בזמנים שהם יותר ויותר ארוכים, מה קורה? הדבר הזה מצמצם, ומה זה אומר? שאני עובר ביותר יעילות, כאשר אומגה שווה אומגה FI. זה הרי זה לא עושה. אז מה זה הרוחב הזה? הרוחב הזה יש לו יחידות של, נקרא לזה דלתא אומגה, ואז כמובן H בר דלתא אומגה, זה הרוחב של הדבר הזה, שווה ל-4 פאי, H בר לחלק ל-T. אני לא צריך את ה-H בר, כן? אז אם אתם לא רוצים את ה-H בר, אתם חיכו אותו. אם אתם רוצים את ה-H בר, אז תקראו לזה אנרגיה. למה 4? אתם הייתי פה במספר, זה לא חשוב, כי הדבר הזה זה, אם זה פאי, אז זה מצמצם את זה. מה זה אומר במילים יותר פיזיקליות? שהרוחב הזה מצמצם כמו 1 חלקי T, ואז אם אתה לא ברזוננס, אז אתה לא תעבור. פשוט לא תעבור, כמו שאמרנו קודם. אז עכשיו, אנחנו, בגלל שעשינו, עבדנו קשה מקודם, עכשיו אנחנו פשוט יכולים להעתיק מה שהיה קודם לבעיה הזאת. אני מקווה שכולם רואים שזה אותו דבר, בשינוי ניסוח, אם קודם זה היה אנרגיה ועכשיו זה תדר. אני פשוט אתן עכשיו את התוצאה הסופית, שנובעת מהדבר הזה. כל ההנחות שהיו מקודם, עכשיו נחזור עליהן, אבל אני לא אכנס לכל הפרטים עוד פעם, ונשתמש לבעיה הזאת. מה הכוונה? אני חושב, בהתחלה, מה עשינו מקודם? אנחנו עוברים ממצב אחד למצב ספציפי פה בפנים, ואז אני אומר, יש לי הרבה מצבים פה בפנים. אז אני מסכם על כל המצבים האלה. כל התהליך שהיה קודם, אני עושה עכשיו אותו דבר, אבל עם הבעיה הזאת. אני לא אשנה אתכם על זה, אני לא אחזור על הכל, אבל זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. אבל עכשיו זה ייקח שנייה, כי עשינו את זה לעומק בפעם הקודמת. לא שנייה, אבל כמה דקות. אז
שוב, על מה אנחנו מתעניינים? אנחנו מתעניינים, שוב, כמו שיש פה על הציור הזה, אנחנו עכשיו הולכים לעבור ממצב בדיד לקבוצה של רצף, שנמצאת פה למעלה, שזה גלים חופשיים, לדוגמה של אטום המימן, אבל כל מיני דברים אחרים גם, שיש לי איזשהו אנרגיה שהיא תלויה בתדר של הדבר הזה, זה התדר הזה. אז עכשיו אנחנו מתעניינים, אז הכוונה היא כמובן, יש לי איזושהי קופסה באופן פיזיקלי עוד יותר, לדוגמה של אטומי מימן, ששתים פה מספר אבוגדרו של אטומי מימן, אני מפעיל את השדה החשמלי עם התדר E ועם האמפליטודה אפסילון, ועכשיו הם מתחילים להתפרק, אני טוען שברוב הניסויים זה דעיכה אקספוניציאלית, והגולדן רול של פרמי ייתן לנו כמה חלקיקים נשארים כמימנים וכל השאר פשוט יעברו איוניזציה. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אז אנחנו מגדירים כמו קודם בדיוק אותו דבר P-Leaf. מה זה? זה סכום על ה-Final State P-I. בהתחלה אתה פשוט מסכם, כמו שהיה לנו בסכומים מקודם, אותו דבר. אנחנו מגדירים ב-E-Final פלוס ומינוס דלתא E מחלק לשתיים. אז מה זה הדלתא E לחלק לשתיים? זה איזושהי קבוצת מצבים שבהם הרצף עובד. כלומר, פה למעלה יש לי, אני עובר בסופו של דבר לפה, יש לי פלוס דלתא E לחלק לשתיים, וזה יהיה מינוס דלתא E לחלק לשתיים. וכמו שאמרתי, בגלל שהפונקציה הזאת היא הולכת וצרה, אז בסופו של דבר, בסוף כל התהליך הזה, הדלתא E הזה לא יהיה חשוב. כל עוד שהוא קיים, כל עוד שיש שם מצבים שהם רצף. אז אני כן צריך את דלתא E, זה לא סתם שאני מכניס אותו רק כדי להוציא אותו בסוף. אני צריך להגיד, אוקיי, יש לי מצבי רצף, אבל העובי של הפס הזה פה, שזה דלתא E, בסופו של דבר לא חשוב בגלל שימור האנרגיה, ובסופו של דבר מביא אותו לתוך איזשהו אינטרוול קטן בתוכו פה בפנים. זה נחוץ בתור שלב בתיאוריה, אבל זה לא נחוץ בתור שלב בתוצאה הסופית. מה אנחנו עוד עושים? כל מה שעשינו קודם. אז מה אנחנו נעשה? נעבור מסכום אינטגרל, נעשה זאת באמצעות מה? צפיפות המצבים רו אי פיינל. נניח ש-H טילדה אינו משתנה באינטרוול הסופי E פיינל פלוס מינוס הדלתא E הזה לחלק לשתיים. למה הוא לא משתנה? כי לדוגמה פה למעלה זה כמו שאמרתי קודם, זה גלים חופשיים, אז יש לי EIKR, תוך האינטרוול הזה, K זה הגל החופשי, המומנטום שלו, ואז אם אני משנה קצת את האנרגיה, אז האינטגרל לא ישתנה הרבה. אני לוקח איזשהו EIKR בתוך הדבר הזה, ואז אני מחשב קצב מעבר, כמו קודם, שזה W, שזה P-Leaf, נגזרת בזמן, הדוט הזה זה נגזרת בזמן, כן? אז ה-W כפול T זה הסיכוי לעזוב. קצב מעבר, הרייט שיש לו יחידות של זמן, אחד חלקי זמן, זה מה שנכנס בריסונאי, בסופו של דבר על פי מה שהם עושים, הם סופרים כמה אטומים יש לנו שלא עברו איוניזציה כפונקציה של הזמן, זה דועך אקספוננציאלית, כמובן, בזמנים קצרים פחות דועך, הספיקו להישבר, אחרים נשברים אחרי זמן מסוים,
ולכן מה שמעניין זה את הקצב הזה שנכנס לתוך האקספוננציה של פרד. דוט זה נגזרת בזמן. אז את זוכרת שהפיליב מה היה ליניארי בזמן. אז אני גוזר אותו על זה הקבוע שחוץ מה... חבולתי. לא, זה פיליב זה גדל קבוע חיובי כפול T. אני גוזר אותו בזמן, מקבל את הקבוע. ואז יש לנו את ה-W שדואג, זה הרייט. כלומר, מספר החלקיקים שזה N0, כמה שאני מתחיל איתם, E ומינוס WT. מה זה המספר הזה? זה המספר החלקיקים שלא עברו יוניזציה. חלקיקים שלא עברו יוניזציה. התחלתי עם כולם, N0, היום לך מספר אבוגדרו של חלקיקים שהם נגיד באיזה רמת יסוד לדוגמה של אטום המימן, ואז עם הזמן הם דועכים, בגלל שאיפלת את הקרינה התלויה בזמן הזאת, ואז ה-W הזה ניתן על ידי פיליב דוט, ופיליב אני יודע על ידי סכימה על הדבר הזה, density of states, עושה אינטגרל, עושה כל הדברים שעשיתי קודם, מחליף את הגודל הזה, במה? ב-Y כזה, לוקח את הגבול העליון, שהוא קטנוי בדלטה E כפול T, לוקח אותו לאינסוף, כל החישובים האלה, ואז אני מקווה שאתם רואים שזה אנלוגי לחלוטין, אני אתן לכם מה התשובה הסופית, אז מה שמקבלים ש-W שווה לפאי, לחלק לשתי h בר, רו e פיינל, w i f בריבוע. יש פה משהו חשוב ומשהו לא חשוב, אז זה למה יש פה שתיים? קודם השתיים הזה אני חושב היה למעלה. ולמה זה, מה זה EF? קודם כל, אבל זה, מה זה EF? זה באמת חשוב. זה EI פלוס H בר אומגה. פה אני מניח ש-EF גדול מ-EI. למה זה קורה? אתם רואים, הכל אנלוגי לגמרי למה שאמרתי קודם, חוץ מזה שפה יש לי אומגה FI פחות אומגה, נכון? מקודם לא היה לי את האומגה הזה בתוך האינטגרל. מפה זה נובע שאני צריך להוסיף ב-H בר אומגה. למה הוא מופיע פה 1 חלקי 2? יודעים למה? כי בגלל שהסינוס מוגדר כמו, אם העבר הרזונטיבי זה EI אומגה T לחלק ל-2. יש פלוס EI אומגה T מינוס, במינוס EI אומגה T לחלק ל-2, אחד מהם זרקנו כי הוא לא רזונטיבי, ואז אני חילקתי את זה ב-2 כדי להגדיר את הסינוס. אבל forget about it, זה המשמעות של השתיים הזה שאני מעלה אותו אחר כך בריבוע, אז מקודם היה פה שתיים ועכשיו השתיים מופיע למטה. אז פה יש לנו נוסחה שאומרת לנו בדיוק את קצב המעבר, שוב, הליב בזמנים קצרים, אומגה כפול T כמו קודם צריך להיות, מה הוא צריך להיות? קטן. זה perturbation theory, אז אומגה כפול T זה מספר המצבים שעברו יוניזציה בשפה הזאת, אבל שוב אני מסתכל רק על ה-W, W כפול T זה מספר המצבים, זה גדל ככל שתגדל, כמובן לא יכול ללכת ל-T יותר מדי גדולים כמו קודם, פרס פרטובישן ציורים נשבר, אבל על פי רוב זה יותר יפה מאוד ניסויים בזמנים שהם לא אסימפטוטיים מאוד מאוד ארוכים עם החוק הזה. רגע, אבל W IF ו-H? פה יש HIF, כן, תודה. לא, פה, תודה. התבלבלתי פה בסימנים. HIF. יותר מדי אותיות, תודה רבה. טילדה, נכון? כן, תודה. פה גם יש תודה. אוקיי, אז בואו נסכם את זה.
כן. למה, איך אתה, כאילו מניח שהם יכולים לדעות רק עם המרחב שלהם, עם המרחב של הקדנס בינימו עם פורמגה? אתה מניח שהם יכולים לעזור את I ל-F רק עם ההפרש בינימו עם פורמגה? כי כאילו זה התופעה הרזונטיבית? זה התופעה הרזונטיבית, וזה גם מה שראינו בשיעור הקודם, אם אתה הבנת מה היה שם בשיעור הקודם. כי זה נובע מכך, זה הציור המפורסם הזה, שהופיע פה עם שני צירים שונים. אבל עכשיו, אומגה FI כפול I, אז אמרנו שזה הולך ונעשה צער ויותר גבוה, אז זה אומר ש... מתי יש לי סיכוי ממשי לעבור בזמנים ארוכים שאומגה FI שווה לאומגה. מה זה אומגה FI? זה האנרגיה EF פחות EI לחלק ל-H בר. אז פה פשוט הוספתי את זה. אז הפיק פה, זה ההבדל ממה שהיה קודם, הפיק פה הוא סביב אומגה שווה, שאומגה הוא המשתנה שלי, הוא סביב האומגה FI. ולכן בסופו של דבר אני מקבל בזמנים ארוכים שימור אנרגיה. בזמנים קצרים אתה יכול לעבור בין כל מיני מצבים, כי זה יותר למטה, נכון? ואז יש מה שקראתי קומוניזם. אז בזמנים מאוד קצרים, הדבר הזה הוא לא נכון, זה יכול ללכת כמו טי בריבוע, ה-W הזה לא נכון. אז מה שקורה, בזמנים קצרים רואים כזה טי בריבוע, ואז זה הולך כמו אקספוננציאלי דועך. אבל הזמנים הקצרים במעבדה הם כל כך קצרים, שהטי בריבוע הזה קשה לבדוד אותו, וזה תופס את רוב התופעה, שנצפית, בעיקר אקספוננציאלית. לכן שוב, ה-W זה של פרמי, זה פרמי גודל רול השני בעצם, כל כך חשוב להרבה... אז אוקיי, לדבר הזה קוראים שתיים, ומבחינה ניסיונאית, השני הוא החשוב. זה שהדלקתי הפרעה פתאומית, זה היה פדגוגיה, ללמד אתכם. אבל בסוף, בניסוי, אנחנו הולכים עוד לעבוד עם התדר הזה. כן. למה זה לא אין אינטברומגה? זה יכול לעבור רק שנייה. זה אנרגיה, עוד פעם, מה השאלה? EF שווה EI פלוס אינטבר אומגה. כן. אז זה יכול לעבור רק לאנרגיה אחת. אז מה קורה מבחינה ניסויית? אתה מפעיל את התדר הזה, אתה נמצא פה, אתה עולה באנרגיה, ואתה מגיע בסופו של דבר לאנרגיה שנמצאת כאן. זה. עכשיו, לזמנים קצרים, אתה רואה פה את סיכוי המעבר. יש לך משהו, אתה יכול לעבור גם לדברים אחרים. כן? כמו פה ופה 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 ופה, לזמנים מספיק קצרים. אבל בזמנים ארוכים, מספיק, אתה עובר למשהו שמשמר אנרגיה. כלומר, השימור האנרגיה הזה, שבו אתה מוסיף H בר אומגה, הוא קיים רק בזמנים שהם לא הכי הכי קצרים בעולם. אז זה לא סתירה לשימור האנרגיה. כשאני אומר פה שימור אנרגיה, בכלל איזה מובן יש לשימור אנרגיה? זה נקודה מאוד עדינה. כי אני לוקח שדה חיצוני, סינוס אומגה T, אז אין שימור אנרגיה, נכון? כי יש הפרעה שמפמפמת אנרגיה לתוך המערכת. אבל עדיין, בזמנים מאוד ארוכים, הפלא של פרמי הוא שאתה עובר למצבים שהאנרגיה הראשית, האנרגיה הסופית, פחות האנרגיה הראשית, ההפרש ביניהם הוא בדיוק H בר אומגה. איך אנחנו מבינים את זה היום? זה דרך שלך לחשוב את זה, אבל אנחנו ממש מבינים את זה. מה זה באמת השדה הזה שתלוי בזמן? הוא מוקף, הוא בעצם, ממה הוא בנוי עצמו, השדה, הסינוס אומגה T הזה, ה-E עצמו, הוא עצמו בנוי מפוטונים, זה כדורים קטנים, שהפוטון נבלע בתדר מסוים, הוא בא מפה ומביא אותו לפה, ולפוטון יש תדר H בר אומגה. אז בתיאוריה הזאת אין פוטונים. הוא לא ראה את הפוטון. וזה מה שאחרי זה הבינו בגלל זה. אנשים לא הבינו למה זה עובר דווקא לפה ולא לפה ולא לפה ולא לפה. אז אחד
אחד הפירושים, שזה בא הרבה יותר מאוחר, זה שאוקיי, השדה החשמלי הוא לא שדה כזה קלאסי, אלא משהו נפלא פה ומביא אותך לפה. אוקיי? וזה בהמשך. לא בקור שלי, בהמשך בתור שלי. אוקיי. יש עוד שאלות? כן. מה זה? לזה? כן. איך אני אסביר את זה? אני אסביר את זה באופן מתמטי מקודם, וכשאני עשיתי לעשות את זה, אני אומגה שפה אומגה. אומגה שווה אומגה. מה זה אומגה שווה אומגה? לא, יצא לי משהו מוזר, זה לא מבין. אותו דבר, אני לא מצייר את זה, אני מקווה שזה יעזור לך. היה לנו פה, היה לנו את ה-EK. ה-EK היה האנרגיה הראשונית, נכון? ופה היה לנו את ה-EM. ואמרנו שזה הולך ונעשה צר, והולך ונעשה גבוה, ואז בגבול של הזמנים ארוכים, מה שאתה צריך להתחשב זה באנרגיות הסופיות, לדוגמה ב-Raw E-Final, היית צריך להשתמש ב-RAW-EK, שזה האנרגיה ההתחלתית שלך. מה שקורה פה זה בדיוק אותו דבר, אבל הצירים הם קצת שונים. יש לך פה, בסופו של דבר, את התדר הזה, אומגה FI, בסופו של דבר, כפונקציה של אומגה, אז ה-EK, התפקיד שלו הוא מוחלף פה באומגה. אבל זה ממוקם, לא סביב EK, כמו פה, זה ממוקם סביב W, זה הציר של ה... זה ממוקם סביב אומגה FI, זה אותו דבר. כן, לא, זה הבנתי. כי מאיפה... לא, זה, אם זה הבנת, אז גם את זה הבנת, כי מה זה אומגה FI? אומגה FI זה EFI מינוס EI. נחלק ל-H בר, ואז אנחנו אומרים זה בגבול של הזמנים ארוכים הולך להיות כמו האומגה, ואז אומגה FI שווה, פשוט מכפיל, EI פלוס H בר אומגה, זהו. זה מה שרשמתי. השלב הזה הוא מאוד מאוד פשוט, זה מהגדרה של אומגה FI. מכפיל ב-H בר אומגה ומקבל את זה. אבל במילים זה אומר, אני מתחיל בפיילן שלי יותר גבוה מהאינישל שלי, זה הדוגמה שבחרתי לפחות, וההפרש שלי כבר. אוקיי, אז אנחנו לצערי נסיים פה, אבל בתחילת השיעור הבא אני אצטרך להשלים קצת על... אז בתחילת השיעור הבא אני אשלים על צפיפות המצבים, אני מבקש שתקראו על זה, על צפיפות המצבים במימד אחד. יש הבדל בין צפיפות המצבים במימד אחד, במימד שתיים, איזה צפיפות מצבים של מה? צפיפות מצבים של? מה זה הצפיפות המצבים בדוגמה שלנו מבחינה פיזיקלית? של... זה קשור באנרגיה, אבל של מה? של חלקיק, חלקיק חופשי. למה חלקיק חופשי? אני מתחיל פה ואני גומר עם האלקטרון שלי במצב חופשי או מאושר שבו הוא לא תלוי בפרוטון. צפיפות המצבים של חלקיקים חופשיים זה בעיה מאוד כללית שקיימת גם לדוגמה במצב מוצק. המושג הזה של צפיפות המצבים זה לא רק במכניקה קוונטית, צריכים ללמוד את זה ואנחנו נדבר על זה קצת בשיעור הבא. ואז נפתור את הבעיה של האיוניזציה ונראה הלאה.